אם יקום אדם מתנער ויאמר, גם אם קשה לי וגם אם זה נוגד את טבעי, אני מעכשיו מתאמץ לכבוד הבורא, מוסר נפשי על קדושת השם. מה זה מוסר נפשי? מוסר נפש זה מוסר את הרצון שלו לפני השם. וזה לא משנה אם תצליח לחלוטין, למחצה, לשליש, תרמיע, אבל אם אתה פועל נגד הטבע שלך לכבוד השם יתברך, הקדוש ברוך הוא מנהיג כלפיך מידה כנגד מידה. מה הפירוש? הקדוש ברוך הוא אומר, גם אני אפעל בניגוד לטבע ולהנהגת המשפט, ואני אעשה לך נס. ובזה אדם יכול להיות סמוך ובטוח שיעשה לו נס, כי זה נס בגדר הנהגת הבורא יתברך. הנס הזה מובטח. למה? מידה כנגד מידה מעולם לא בטלה. גם אם נגזר שהאדם יהיה טיפש, אבל אם הוא יגיע בתורה והוא למד מכל אדם, יתקיים בו יגעת ולא מצאת, אל תאמן. אין דבר כזה. גם אם אתה נולדת טיפש, אם אתה תתייגע בתורה ותהיה מוכן ללמוד מכל אדם, אתה תהיה חכם. מטיפש לחכם. מידה כנגד מידה. הקדוש ברוך הוא ישנה את הטבע שלך שאתה טיפש, ואתה תהיה חכם. ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הערב יהיה לעילוי נשמת שמואל בן סעדיה, מנוחתו עדן. הצלחה מרובה, חתימה טובה ובריאות איתנה לכל מילי דמיטב, לכל מי שכתוב כאן, ולרפואת דן בן גזל. הערב גם יהיה לעילוי נשמת הוריי וחמים, נוחתם עדן. ידוע הסיפור באותו רב שירד בראש השנה לפני התיבה ואמר בסילודין, המלך בהתעלף, בקושי הצליחו לעורר אותו, שאלו אותו מה קרה, וסיפר שבאותו רגע שאמר המלך, נזכר בסיפור בגמרא בגיטין נ"ו, כאשר ראה רבן יוחנן בן זכאי שהרומאים עומדים להחריב את בית המקדש, וידע מהכתוב שבית המקדש ייפול ביד מלך, יצא מירושלים ובא לפני המצביא הרומאי. אמר לו, שלום עליך המלך. ענה לו, אתה חייב מיתה פעמיים. ראשית, אני מלך, ומי שמכתיר מלך תחת הקיסר, דינו כמורד במלכות. אז לכן אתה חייב מיתה. ועל כך הוא ענה לו שעל פי הפסוקים, אז אין על לבנון נופל אלא ביד אדיר, ואדיר זה מלך. אז לכן הוא עמד על כך שהוא מלך. ואכן תוך כדי דיבור, הכתירו אותו, את המצביא, להיות קיסר, תוך כדי דיבור ממש. הקיסר מת, והשליח הגיע מרומא, והכתירו אותו להיות הקיסר. אז זה דבר ראשון, הציל אותו ממוות. אבל דבר שני, אמר לו, אם אני מלך, אז עד עכשיו למה לא באת אליי? הוא בא לבקש תנאי כניעה לכל אלה שהם נצורים בתוך ירושלים, והוא יצא החוצה לבקש ממנו שיאפשר הצלה של כמה. אז הוא אמר לו, אם אני מלך, למה לא באת עד עכשיו? כי המצור ארך 3 שנים. הבחן היית עד כה, וכפי שאמר יפתח לזקני גלעד, הלא אתם סניתם אותי ותגרשוני מבית אבי
ומדוע באתם אליי עתה כאשר צר לכם? עכשיו אתם באים, כשאתם נתקעים במלחמה ולא יודעים מה לעשות? וכשאותו רב, שהתחלנו לספר עליו, שהתעלף כשאמר המלך, הוא שמע כביכול את הקדוש ברוך הוא עונה לו, אחרי הקריאה המלך, מאחר שאני מלך, מדוע לא באת עד עתה? היה לך חודש חשבן, כסלו, טבת, שבט, אדר, ניסן, אייר, סיוון, תמוז, אב. עכשיו רק באלול אתה מגיע. עכשיו באלול אתה מגיע. והלוואי שזה היה באלול, יש כאלה שעד עכשיו לא הגיעו. טוב, את הנעשה אין להשיב. עדיף מאוחר מאשר לעולם לא. וכשם שרבן יוחנן בן זכאי ענה הוא שהבריונים, הבריונים, הם לא נתנו לי לבוא לפני כן. אני הייתי צריך לעשות תחבולה, לצאת משם כמו מת, בתוך ארון. וככה הבריחו אותי החוצה, הם עומדים בשער, לא נותנים לאף אחד לצאת. אז לכן הם לא נתנו לי. נו, אולי אנחנו נוכל להתנצל ולומר שגם אנחנו, יצר הרע, בריון, לא הניח לנו עד עתה להשתחרר. נגיד. אך זאת נשאל מה אפשר עוד בשלושה ימים לתקן מה שעיוותנו במשך שנה שלמה. מה אפשר כבר לתקן? שנה שלמה אספנו עבירות וחיסרון במצוות וזלזול בלי יראת שמיים. שנה שעברה לה בסבבה. נו, נסביר. איך אפשר לתקן? הרב מפונו ואיש זכר צדיק ברכה סיפר שהחפץ חיים שאל אותו, תועבת השם כל גבה לב. כל אדם שיש בו גסות הרוח, בעל גאווה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני והוא לא יכולים לדור בעולם כאחד. שנאמר גבה עיניים ורחב לבב, אותו לא אוכל. לא יכולים לדור במחיצה אחת. וזה לא מובן. אין הגאווה עבירה מן התורה. מלבד דעת הסמג במצווה לא תעשה סמך דלת. אף אחד לא אומר זה עבירה מן התורה. זה מידה פסולה, גרועה, הכל. אבל לא כתוב שהיא בתרייג מצוות עבירה, למעט הסמג. מכל מקום יש עבירות חמורות יותר. ובכל אופן מה נאמר? אני אדוני השוכן איתם בתוך תומאותם. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא כביכול, בלית ברירה, מסכים לשכון איתנו בתוך התומאה. אז אף על פי שהם תמאים, שכינה ביניהם. וגם נאמר בתהילים בבוטח באדוני חסד יסובבנו. אפילו רשע בבוטח באדוני חסד יסובבנו. זהו שאמרו בגמרא בברכות סמך ג' גנבה אפום מחתרתה רחמנה קרה. גנב משווה על הבורא שלא יתפס בשעת גניבתו, הוא בוטח בשם. בקש מהקדוש ברוך הוא תעשה טובה שלא יתפסו אותי. יש לו למי לשווה, כי השם עמו. איך השם עמו? הבוטח בשם חסד יסובבנו. אז הפונוביץ' רוב שומע את השאלה של החפץ חיים, והוא מחכה לתשובה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, תועבת השם כל גבה לב, פירושו של דבר שהוא מתעב
את בעל הגאווה, ואיתו הוא לא יכול לדון במחיצה אחת, ולעומת זאת בעבירות יותר חמורות, כתוב שהוא שוכן תוך תומתה, ואפילו יש סיוע לגנבים. אז אם כולם הוא שרוי, רק עם הגאה לא, המשיך החפץ חיים, למה הקדוש ברוך הוא נמצא עם כולם ועם הגאה לא? בגלל שכולם יש להם סיכוי לשוב בתשובה. מי שעדיין יש סיכוי שהוא ישוב בתשובה, הקדוש ברוך הוא נמצא עמו. יגיע הרגע, הם יפקחו את העיניים, ישיתו לב, יבינו ויחזרו לדרך הישר. אבל מי שמתגאה, הרי אדם זה הוא שוטה שאין כדוגמתו. אדם כזה טיפש, מטופש, אין כמוהו. למה? אומר הרמב"ן, דעו ראה כי המתגאה בליבו על הבריות, מורד הוא במלכות שמיים. כי מתפאר הוא בלבוש מלכות שמיים, שנאמר אדוני מלאך גאות לבש. מה המלבוש של הקדוש ברוך הוא? גאות. זה המלבוש. ומי שלובש מלבוש של מלך, אפילו בשר ודם, חייב מיתה. אסור ללבוש מלבוש של מלך. זה מורד במלכות. אז זאת אומרת, הטיפש הזה בעל הגאווה, מתגאה, מה זה מתגאה? זה מלבוש של הקדוש ברוך הוא, כי השם גאות לבש. וגם אם נחשוב, במה יתגאה האדם? אם בעושר? אדוני מוריד שום העשיר, בן רגע, נדנד. היום למדת, מחר למעלה, מחר למעלה, מחרתיים למדת. מוריש ומעשיר, כמו שאנחנו שומעים כל יום. ומה עוד יתגאה? בכבוד? הכבוד לאלוקים הוא, שנאמר בעושר והכבוד מלפניך. אז איך הוא מתפאר בכבוד קונו? מה עוד יש לו להתגאות? בחוכמה? מסיר שפה לנאמנים וטעם זקנים ייקח. ברגע הקדוש ברוך הוא משפש דעתו של אדם ובזה נגמר. מיסטר טראמפ, the president of United States, he's very חובלי. למה? הוא מתפלסף, משחרר מילים בלי הבחנה, ולא עומד בהם. הוא אמר, שאם הוא עוד פעם, הקינג קונג קונג, ישלח עוד טיל, אז הוא נתן הוראה לכל מערכות הטילים שלו, צעד, שיורידו את הטיל. והוא שלח, איפה אתה ישנת בשמירה? שום דבר. ואם הוא ישלח עוד פעם, זהו, זה עלינו כבר ביוקר, קוריאה תבער, אני יכול רק להצטער על האזרחים המסכנים שיספו, הכל חריף, שום דבר. עכשיו הוא עוד שוקר. אז היום הוא עליב אותו, אמר לו, האיש עם הטילים. האיש עם הטילים. יופי. התחלת בדיחות כאילו. אתה לא יכול עליו, אתה מתבדח, אה? עוד דבר, הוא אמר שהוא לא ייתן לאיראנים החיזבאללה לצלוח את הפרט. גם אם הרוסים יעזרו להם, הוא יפציץ את כל השיירות. רוסיה צפצפה עליו, פרסה דוברות, גשרים, רכבים אמפיביים, וצלחו את הפרט.
לשיירות שיירות של איראנים, חיזבאללה, צולחים, עברו כבר, גמרנו. שום דבר לא עשה למרות האיום החד משמעי שלא ייתן בו פפפפ. אני חושב שאם הם מחליפים אותו עם היילי זאת שבאום, היא הייתה נשיא, הוא היה שם, המצב של ארצות הברית היה יותר טוב. אבל מה לעשות? פק פקה. היית חכם כאילו לתפוס את השלטון, עבדת על כולם, אבל בוא תכלס, תעשה משהו. בסוף אתה תקבל איזה מכה ככה רצינית, יהיה כבר מאוחר. אבל הולך להיות בלגן עכשיו עם הרוסים בארצות הברית, לא רק עם הצפון קוריאנים, כי פוטין הרגיש שיש פה כבס. זה לא אריה, זה כבס. אז הוא מעיז, מעביר, מסייע, מכסה את השיירות עם מיג 29, שיכול להתמודד גם עם F-18. בוא נראה אותו. הוא הבין שיש פה משהו חדש. יותר פקה פקה, וזה אחרי הבנות שהם סגרו שהתחום הזה לא שייך בתחום הזה שלך, בתחום הזה חלקו את סוריה ככה, אבל זה לא עובד, הרוסים נכנס איפה שהוא רוצה, גיאורגיה, קרים, זה, איפה שהוא רוצה, סוריה אומר אם אתם תבקשו ממני אני בא לעזור לכם, ככה הוא אמר לי לא, עכשיו לבנון אומרת לו בוא תן לנו נשק, תסדר אותנו. קיצור, הוא בא והזניע את המזרח התיכון, הוא נכנס בזמן ומיסטר טראמפ יכול רק לספר בדיחות. זה חכם, במה אתה יכול להתגאות? בחוכמה יצאת טיפש. חשבת שאמרת דבר חוכמה? מסיר חוכמה לנאמנים, מסיר שפה לנאמנים, וטעם זקנים מכך. מסיר שפה לנאמנים, חשבו שאתה נאמן, אתה אומר דבר ואתה עומד על דיבורך. אבל הסיר את השפה לנאמן כאילו, אתה לא נאמן, חרת את זה אתה. פרזידנט אוף חריט. טוב, אז במה התגאה הבן אדם? אין לו במה לתגאות. נמצא שהכל שווים לפני המקום. באפו משפיל גאים. ברצונו מגביע שפלים, לכן ממליץ הרמב"ן לבנו באיגרת, השפל עצמך, וינשאך המקום. יותר טוב שאדם ידאג להיות למטה, למטה כמה שיותר, כי אי אפשר יותר לרדת, אתה למטה כבר, למטה אפשר רק לעלות. אז כדאי שאתה תשפיל את עצמך, והקדוש ברוך הוא ינשא אותך. אז עכשיו אנחנו מבינים שהגאווה זה שטות. ומה הדבר דומה? אדם החליט ללבוש מדים של רמטכ"ל. והוא מסתובב ברחובות, ועושה בעצמו צחוק, לא בפורים, ביום רגיל. ואם הוא ידרוש כבוד כמו שמגיע לרמטכ"ל, רק בזיון יהיה מנת חלקו, כולם יודעים מי אתה בכלל. ואם ירשה לעצמו להפעיל צופר ולחצות באור אדום ולפרוץ מחסומים, או שימצא את עצמו בבית הסוהרים או בבית קברות, הוא יעשה תאונות. אז אם טיפש כזה שלובש רק את הבגדים של רמטכ"ל, כן? קנה בחנות כתחפושות. הוא מסתובב עם זה, כולם לועגים עליו, והוא רק יסכן את עצמו. אחד שלובש את הבגדים של הקדוש ברוך הוא, הלו, על מי אתה מסתבך? אתה נורמדי? לובש בגדים, מתגאה. הלו, ממך הכל ומידך נתנו לך. החיים ממנו, הכוח ממנו, הרכוש ממנו. ועל מה אתה מתגאה? מה יש לך שלך? שום דבר לא שלך, אתה לא שלך. במה אתה מתגאה? תקוות אנוש רימה. מאוד מאוד הביא שפל רוח לפני כל אדם.
שתקוות אנוש רבה. לכן המתגאה הוא שוטה, ולשוטה אין תקנה. אמרו חכמים, אין מרחמים על השוטה. לא שוטה, שוטה. אז לכן הקדוש ברוך הוא אומר, תועבת אדוני כל גבה לב. מה שלא נאמר בשאר הדברים. אם כך שואל החפץ חיים, נלמד פסוק מן הכתובים. הפסוק אומר, ויתנו כל יהודה מנחה ליהושפט, ויהי לו עושר וכבוד לרוב, ויגבה ליבו בדרכי אדוני. כל יהודה נתנו מנחה למלך יהושפט, והיה לו עושר וכבוד לרוב. ומה כתוב? ויגבה ליבו בדרכי אדוני. פרשו ריבותינו זיכרונם לברכה. אף שהיה לו עושר וכבוד, לא גבה ליבו בעבורם. כי אם במה שהלך בדרכי השם, כי כל העושר והכבוד לא נחשב לו למאומה מול דרכי השם, ובהם גבה ליבו. אל יתהלל חכם בחוכמתו, אל יתהלל עשיר מעושרו, אל יתהלל גיבור בגבורתו, כי אם בזאת יתהלל המתהלל, השכל מידוע אותי. זה אפשר להתעלל, ויגבה ליבו בדרכי השם. אבל אם יהיה לך חוכמה וגמורה, הכל חושב, זה לא, זה הכל זמני. ברגע לוקחים, זה גם לא שלך, אתה תשאיר לאחרים. שואל החפץ חיים, ואני שואל מאחר והגאווה שטות, שהכל בידי שמיים, החיים ממנו, והבריאות ממנו, והדעת ממנו, והכוח ממנו, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. אבל המעשים והתוצאות, הכל ממנו התברך, גם המעשים שלנו, כי גם כל מעשינו, פעלת לנו. אז איך גבה בהם ליבו? איך גבה בהם ליבו? ואיך נאמר ויהי אדוני עם יהושפט? קושיה פצצה. חפץ חיים אומר, לא רק העושר והכוח והחוכמה, זה הכל מיד השם. גם פעולת המצוות, זה השם פועל. אז אם השם פועל גם את המצוות, אז הרי כתוב ויגבה ליבו בדרכי השם. הרי כתוב מפורש בפסוק בישעיה כ"ו י"ב, כי גם כל מעשינו פעלת לנו. ואיך נאמר ויהי אדוני עם יהושפט? הרי גם את המצוות אתה אפשרת לו לעשות. פה אני עוצה רגע ומזכיר למי שלמד איתנו או שמע שרבנו בחיה אומר שמה בעצם מבקש מאיתנו הקדוש ברוך הוא כשאנחנו הולכים לעשות מצוות. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אנוכי נותן לפניכם את החיים, את הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. כל העניין שלנו בעולם הזה, זה לבחור בטוב.
זהו. זה מה שיש בידינו. הקדוש ברוך הוא, לזה נתן לנו בחירה עצמאית, מוחלטת, שנוכל לבחור בין בטוב, בין ברע. מה שנרצה. דבר ראשון, צריך לבחור בטוב. דבר שני, כשאתה בוחר בטוב, אז אתה צריך גם להתכוון, שיהיה לך כוונה שאתה הולך לעשות בזה את רצון המצווה, מצווה, ציווי, שהשם ציווה. מצוות צריכות כוונה. אז אדם צריך להתכוון בעת עשיית המצוות, שהוא מכוון לעשות את מה שציווה השם. הרי אני מכוון לקיים מצוות קריאת שמע דאורייתא, הרי אני מכוון לקיים מצוות ברכת המזון דאורייתא, הרי אני מכוון לקיים מצוות תפילין דאורייתא. זאת אומרת, אדם צריך לכוון לכל מצווה ומצווה שהוא עושה את רצון הבורא, ואחר כך יבוא המעשה. זאת אומרת, בחרנו בטוב, התכוונו לקיים את המצווה כרצון הבורא בשלמות, בזריזות, בשמחה, באהבה, ביראה, שתהיה מצווה נשמה וכו'. ועכשיו נשאר לנו לבצע את הפעולה. אם ביצענו את הפעולה עד הסוף, כמו שאמרנו, נקבל שכר על הבחירה, על הכוונה ועל המעשה. אם השם לא אפשר שנעשה את המעשה, רציתי להשיג את רוק מודר שיהיה נקי לגמרי, רציתי, חיפשתי, הלכתי בשווקים, הזמנתי, מה שלא עשיתי, לא הצלחתי. לקבל שכר על הבחירה, לקבל שכר על הכוונה, וחשב לעשות מצווה ונאנס ולא עשה, כמי שעשה. מן השמיים מנעו, אבל אתה בשמיים נרשם שאתה באמת רצית, התכוונת, בחרת, כל דבר. אבל לא בידך, לא בידך להצליח. להצליח זה ביד השם. אם הצלחת, זה השם פעל, לא אתה. בידינו זה רק הבחירה והכוונה. העשייה היא פועל שהשם פועל ולא אנחנו. זאת אומרת, הוא מאפשר לנו את הפעולה. כמו שכתוב, בישעיה כ"ו י"ב, כי גם כל מעשינו פעלת לנו. אז שואל החפץ חיים, אם כך, איך גבה ליבו של יהושפט ויגבה ליבו בדרכי השם? על מה? על מה? הרי לא אתה פעלת, השם פעל. אז איך נאמר, ויהי אדוני עם יהושפט, כתוב בדברי הימים ב' י"ז ג'. אומר הרב מפונוביץ', שתקתי, ידעתי שהתשובה תגיע, לא טעיתי. ואז אומר לי החפץ חיים בהתעוררות בענייני התורה והמצוות, בהליכה בדרכי השם, האדם הוא באמת רמטכ"ל. זה חסד מיוחד מאיתו יתברך, שהקדוש ברוך הוא מחשיב לאדם הכל כאילו עשה בכוחו שלו וברכושו שלו, והוא מקבל שכר לא רק על הבחירה הטובה, לא רק על יראת שמיים, אלא על הכוח שהשקיע, שזה לא שלו, שהשם נותן לו, ועל הממון שהשקיע, שזה לא שלו, שהקדוש ברוך הוא נתן לו, והוא רשאי להכשיר כאילו הכל שלו. זה השם הסכים שכל פעולה שנעשה בעניין רוחניות, ל-
למרות שהכל מאיתו יתברך, יחשב לנו הכל כאילו משלנו עשינו. כמו ביומיים שהאימא נותנת לבן, שיקנה לה מתנה ליומיים. אחר כך מספר לכולם, אתה יודע מה הוא קנה לי? הוא קנה לי. ומי מביא לו כסף? ומי שלח אותו? ומי אמר לו מה לקנות? האימא. והיא מספרת לכולם שהוא קנה לי. וזה הביאור של הכתוב בתהילים סמך ב' הולכה אדוני חסד כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. מה? אם אדם עשה משהו אז על פי דין מגיע לו שכר. למה זה נחשב חסד? למה זה חסד? עשיתי, תן לי שכר. והקשו על כך, חסד עניינו הנהגה לפנים משורת הדין. לשלם לאיש כמעשהו זה שורת הדין, לא חסד. אבל תשמעו משל, לא יאומן כי סיפר. למה הדבר דומה? סוחר יהלומים קרא לנער מן השוק. אמר לו, אתה רוצה להרוויח כסף? כן. תיקח את היהלום הזה, תיזהר בו מאוד, תלך למקום פלוני, תמסור אותו לעשיר פלוני ותקבל תמורתו. כמה ששווה היהלום הוא ייתן בידך ואתה תביא לי. העשיר חיכה ליהלום, קיבל אותו בשמחה ומסר מעטפה עם מזומנים מיליון שקל עבור היהלום. הנער חזר, הושיט את המעטפה וקיבל לקבל שכר. נו, כמה משלמים על שליחות כזאת? 20 שקלים, 50 שקלים. אומר לו הסוחר ששלח אותו, כל המעטפה שלך, כל המיליון שקל שלך, עם כל מה שיש. שואל אותו הנער, על מה ולמה? מסביר לו הסוחר, קודם כל, תודה רבה לך שהועלת ללכת בשליחותי. אחר כך, תודה רבה לך ששגחת על היהלום. אחר כך, אני מודה לך שלא איבדת אותו. ואחר כך, אני גם מודה לך שלא מכרת אותו בחצי מחיר כדי למעול בכסף. הנער שומע הכל ואומר לו הכל נכון, אבל נגיד שאתה רוצה לפצות אותי על כל זה, אז במקום 20-50 שקל תביא 200, 1,000 שקל. אבל כל המעטפה, את כל היהלום כולו, ככה עושה איתנו הקדוש ברוך הוא חסד. שכאילו הכל מאיתנו. הכוח שלנו זה שלנו, הממון שלנו זה שלנו. הכל מה שעשינו, כל מה שפעלנו, שהוא עשה, שהוא נתן בידינו, הוא אפשר לנו, הוא הכל. הוא אומר, הכל שלכם 100%. הולכה אדוני חסד, איזה חסד? כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. כאילו, כאילו היה יהלום שלו, והוא שמצא את הקונה העשיר, והוא שרקם את כל העסקה, והוא גם שילם דמי נסיעה, והוא גם נתן את כוחו בעבורה, ואין לנו מושג בכלל בגודל היהלום ובגודש המעטפה. ככה אנחנו לא יודעים אפילו מה גודל המצווה ומה גודל השכר
אנחנו חושבים שזה דרך כזאת, צריך לקום בזמן של זה, כל דברים וזה. לא, אפשר לדחות, אפשר לעשות ככה, לא חייבים ככה בדיוק, לא צריך לדגדג בדיוק. ולא יודעים מה גודל היהלום שמחזיקים ביד ומה גודל השכר. שהכל בסוף שלנו. טוב, כל זה נכון, אבל זה לא עונה לשאלה. למה? נשלחנו מתחילת השנה אין ספור שליחויות. הקדוש ברוך הוא הטיל עלינו משימות ומצוות מתחילת השנה עד עתה. אין ספור של משימות ושליחויות. וכמה סירבנו ללכת? לא, היום אני לא יכול לקום, אני גמור. היום אני גמור. יש אחד אפילו כבר חודש ימים בנץ, פתאום הוא הבין שבמנחה, אם לא באים זה לא שווה שום דבר, אז הוא החליט לפרוש מהנץ. איך יצר לנו פה? הוא אומר את זה ככה, אם זה לא שווה, אז אני לא בא. כן, יאללה, תתפקד, לך, תהיה גוי, לך, לך, לך. תעשה תסרוקת של נאצי, נו, לך. מה? איך הגעת לזה? איך אנשים מגיעים לדברים כאלה? זה יצר לאלוף העולם. כן, אז כמה פעמים סירבנו ללכת, ובכמה איבדנו את היהלום, איבדנו את המצוות, איבדנו, איבדנו, איבדנו. אתם יודעים, פה התחילו לעשות כניש תחדה. מה זה כניש תחדה? אם יהיו מניין יהודים, עדה, שהם יקפידו, יקפידו להיות חבורה אחת, ובכל דבר יהיו בדעה אחת וברצון אחד לעשות ברצון הבורא, אז אפילו כנישת אחת יכולה להביא את המשיח. יש פה חבר'ה שכבר למעלה משנה מנסים רק ללמוד שעה לפני התפילה. להגיע בזמן שעה לפני התפילה, עוד לא הצליחו פעם אחת. כשהגיעו כבר ליום ה-30, אחד דאג לאחר. הכל ירד בברע המבטא. אלוף העולם יצר, מה תעבדו, אל תשנו, אל תשנו, אתן לכם, עזור לכם לקום גם, קומו, קומו, קומו. אבל ביום האחרון, אחד אני אקשור אותו למיטה, עוד כמה דקות, רק עוד כמה דקות, והכל נפל. אלוף העולם. וכמה מכל השליחויות והמשימות שהטיל עלינו הקדוש ברוך הוא מכרנו אותם בפרוטות ומעלנו בהם. אדם בא לתפילה יכול לבקש מהבורא חוכמה ופרנסה ובריאות והכל. ואיך הוא שחרר את התפילה? ואיך הוא תמיד אומר, אני אומר, אני לא עושה שלום עם המלכה, לא, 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 נגמר. לא, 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 תתחיל. כאילו באנו לגמור, לא באנו להתפלל, באנו לסיים. זאת אומרת, מוכר את כל המצוות בפרוטות, כאילו יאללה, יאללה, בוא נגמור. אז נשאלת השאלה, מה זה יעזור לנו עכשיו, כל הפדיחות שהיו כל השנה? עכשיו אנחנו 3 ימים לפני ראש השנה, מה עושים? אז ככה, בראש ובראשונה, העניין זה שיש תשובה. תשובה. צריך להתחרט על העבר, חרטה אמיתית, ולהתחייב שלא לשוב לחיסלה עוד, לא לעשות את הדברים הטיפשים שעשינו, שזרקנו יהלומים ולא אספנו אותם ולא הרמנו. חפץ חיים ממשל, שאחד הגיע לים והים התחיל לפלוט יהלומים. אז מישהו ראה אותו שהוא עומד ומסתכל עליהם, ולא מתכופף ולא מרים. אומר לו, אתה השתגעת, ים פולט יהלומים, תעזוב! אומר, השתגעת, כל רגע הוא פולט עוד, גם אני יכול לקחת, אין לי כוח, אני יכול לקחת הכל.
טוב, תיקח קצת. לא, הוא לא לוקח. כי הוא לא יכול לקחת הכל. בלאו הכי אני לא יכול לקחת הכל. איך אומרים אנשים? בלאו הכי אני לא יכול להיות דתי עד הסוף. אז בשביל מה אני נעשה חצי, חצי, עושה את זה לא שווה כלום. איזה תמבלול. עוד מה שלום מביא החפץ חיים. אישה אחת מוכרת תפוזים. ומה זה? אלם. והתחיל לחטוף לה תפוזים. אז התחילה לצעוק, מוכה, מוכה, הוא קודם לי, הוא קודם לי. אז הוא אומר לה, שכן, תחטפי גם את, עמד פיקי עכשיו, תקחי גם את, ועוד שיהיה לך כמה תפוזים. אם את רק תצעקי, הוא ייקח את הכל וילך הביתה. אבל תחטפי. בן אדם בתפילה. אתה רואה שצרה חטף לך, אתה עונן לאדם דעת, חטף לך שימנו, חטף לך ברכנו, חטף לך רפאנו, חוטף, תתפוס, לפחות איזה ברכה, שתיים, תתפוס, שישאר לך משהו ביד, שום דבר, חביב, ואז איך בתפילה הזאת הלכה פעמים, אולי בערבית נראה. אלוף העולם, יצרה. אז לכן יש תשובה. על העבר נגיד נשוב, נגיד, את החובות נגיד נמחוק. עכשיו נזדרז ונקיים מצוות, את המעטפות הקדושות נערום על הכף הימנית, וכף המאזניים השמאלית תהיה ריקה. אז נהיה מובטחים שנזכה בשנה טובה ומתוקה. אבל זה הכל יפה, בתיאוריה, במציאות. קשה לאנשים להגיע לתשובה ממש, קשה. אבל הסביר לנו רבנו יונה, כי לכל תשובה תימצא סליחה. השם אומר, סלחתי כדבריך. איך שאתה התכוונת, ככה אני סולח לך. לא התכוונת ברצינות, גם אני. התכוונת ברצינות, גם אני. איך שאתה? אבל לכל תשובה תמצא סליחה, כמו בגד מלוכלך. מכניסים לכביסה. תלוי כמה כתמים, תלוי איזה כביסה. 45 מעלות, 90 מעלות, איך? אז יכול להיות, כל כביסה מנקה משהו. אם אתה עושה אותה כמו שצריך, בחום, מתאים, והכל יכול להיות שהבגד יצא לבן צחור. אבל אם לא, אז הוא יצא ככה אפרפר. תלוי. לכן, אדם צריך לא להתייאש ולהשתדל לעשות כל אשר לאל ידו. אבל כמה אפשר לקדוש עכשיו בשלושה ימים על צד ימין? נגיד שמחקנו צד שמאל, כל החטאים עשינו תשובה על העבר והכל. אבל עם מה אנחנו באים? עם מה? אז עכשיו אני אגיד לכם עוד מאמר קטן שאומר הרב גלינסקי. ואחרי זה אני חושב שיש לי הצעה פצצה, שבאמת יכולה לעזור לכולם להיות מסודרים. ובכן, כשאנחנו נמצאים כעת, ויום הדין קרוב מאוד מאוד, אם אנחנו עורכים עכשיו חשבון נפש, אז נחלש את דעתנו. כי הכל היה צריך לראות אחרת אם היינו מתכוננים בזמן. הלימוד היה אחרת, התפילה, החסד. היינו יודעים מה צריך לשפר. הצרה היא שאנחנו יודעים, אבל הידיעה היא רק בראש, ואם היא הייתה בלב, אז לא היינו חוטאים לעולם. ויצר הרע לא היה מתקרב אלינו, ולא שולט כמו שלא שולט במלאכים. אני הייתי בבת ים בשבוע שעבר, אחרי שתיארתי להם בדיוק איך יהיה יום הדין, ואיך יראו לנו כל צילום וצילום וכל דבר ודבר, ביקשתי מהציבור לקבל עליהם תשובה.
תכף אני אראה לכם. יש אנשים חכמים בעם ישראל, יש. לא הרבה יש להם אומץ, כי הם לא מבינים בכלל מה מדברים איתם. אבל כשמדברים והם מבינים, יש הרבה אנשים עם אומץ. כותב הרמח"ל שלא מדובר בענייני חסידות. השולחן ערוך מחייב כך. סעיף ראשון נאמר, להתגבר כארי לעמוד בבוקר לעבודת בורו. הלכה ראשונה בשולחן ערוך. איפה הריות? בגן חיות. כתוב התגבר כארי לעמוד בבוקר לעבודת בורו, זה הדבר הראשון. את האלף בית אתה לא מקיים. רק השם פקח עיניך, אתה אומר עוד חמש דקות. איפה התגבר כארי? הלכה ראשונה בשולחן ערוך, אתה עובר על הבוקר בפתיחה, איך שנפתחות העיניים. אחר כך כתוב באור החיים סימן צדיק הלכה י"ד, ישכים אדם לבית הכנסת כדי שימנה עם 10 ראשונים, ואז הוא נוטל שכר כנגד כולם, כל מי שיבוא. וזה אתה מקפיד? בשולחן ערוך בסימן צדיק ח' הלכה א' כתוב, המתפלל צריך שיכוון בליבו פירוש המילים שמוציא בשפתיו, ויחשוב כאילו שכינה כנגדו. כמה אנשים יודעים את פירוש המילות? עשיתי פה ניסוי לפני כמה ימים, לא מבינים, לא מימין ולא משמאל, מה מדברים, מה כתוב. לא יאומן, לא יאומן. אז כל הזמן מתפללים, לא יודעים מה מתפללים, לא יודעים מה אומרים, לא יודעים את הפירוש של המילות. כדאי ללמוד שם את הסימן צדיק ח'. אז מה? אנשים מתייאשים מראש. למה? הם אומרים, זה קשה, תשמע, זה קשה, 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 קשה. קשה. ללמוד מקצוע, לא קשה. ללמוד בבית ספר, לא קשה. באוניברסיטה אנשים הולכים, לא קשה. ללמוד את התפילה שאתה חוזר עליה כל הזמן, שכמה זה, כמה דפים, תבין את המילים, מה אתה מדבר? שום דבר, אין לו פנאי לזה, הוא עסוק מאוד. הוא רץ לעבודה. אומר רש"י בשמות יוטט, אם עתה תקבלו עליכם, יערב לכם מכאן ואילך, שכל התחלות קשות. נכון, בהתחלה זה קשה, כל דבר בהתחלה הוא קשה, אבל אחר כך יערב לך. אבל אם עתה, עתה חוכמה, ועתה ישראל, מה השם שואל מעמך? ועתה הוא מבקש את הוועתה, זה מה שהוא שואל. עתה, לא לדחות, לא לדחות, ועתה. אז אם עתה תקבלו עליכם, יערב לכם מכאן ואילך, שכל התחלות קשות. אומר הרב יעקב גלינסקי, זכרונו לחיי העולם הבא, המונים התקבצו על גדות הנהר. שני כלונסאות הוצבו. חבל נמתח על פני מים גועשים, לוליין טיפס, מות בידיו, פוסע על פני החבל, הלוך ושוב, הנשימה נעתקת, אם הוא ימעד, מתרסק על הסלעים. אחרי שישלים את המסע על החבל,
ירד לכל תשואות הקהל, פש, איזה גיבור. ניגש אליו אחד, אמר לו, תגיד לי את האמת, תגלה לי, מה הקטע הקשה ביותר? כשאתה פוסע במורד של החבל למרכז החבל, או כשאתה מטפס במעלה אל הקצה השני? אמר לו, לא זה ולא זה. הקטע הקשה ביותר זה להסתובב. להסתובב. גם לנו קשה להסתובב. לא יכולים להסתובב. מי שרגיל לישון עוד 5 דקות, הוא מחליט להקיץ בזמן, קשה לו מאוד להחליט החלטה כזאת, להסתובב. מי שרגיל להשתהות בלבישה או ברחצה ומחליט להזדרז, יש אנשים תוך כמה דקות, בצבא חייבו אותנו 7 דקות, הכל מוכן, אתה כבר לבוש, הנעלה כולל גילוח, רחמנא ליצלן, כולל גילוח. יש אנשים מורחים 30 דקות עד שהוא בתסרוקת וזה, ונפנף, יש לו זמן. מה זה? אז הוא מחליט להזדרז, די, ממחר אני מזדרז. יש מי שרגיל להתפלל בפיזור הדעת, ועכשיו הוא מחליט, מהיום אני שם את האצבע על כל מילה ומילה, ומתקדם עם האצבע, ומתרכז, וזה אחרי שישבתי בלילה, ולמדתי פירוש המילות. יש מי שרגיל לאחר תמיד לכולל, ולפטפט במהלך הכולל. ועכשיו, הוא מחליט מהיום, תענית דיבור, ואני בא בזמן. הוא יתרגל אם הוא יחליט ויעשה את זה. הוא יתרגל, וזה יהיה ערב לו אחרי זה. זה כיף, כיף אחרי זה. אבל בהתחלה, מסתובב, זה קשה. נו, ואם זה קשה, אז נרפא ידיים? אז מה? נגרף בזרם עצלות? מה? נסתחרר במערבולת המידות? מה? נשאר בסחף של הטבע? זה הכי קל. זה אני, מה אני אעשה? ניסיתי הרבה פעמים, כל שנה אני מבטיח, זה לא הולך לי, מה אני יכול לעשות? זה אני, צריך לשלים עם זה, מה אני יכול לעשות? אנשים נוח להם להיכנע לטבע, מכתיב להם את מהלך החיים. אבל מגיע ראש השנה, עכשיו אין חכמות, יש יום הדין, כל הסיפורים והתירוצים רק יגרמו יותר גרוע. תירוץ לא טוב, וזה מרגיז. מרגיז, תירוץ לא טוב. אנחנו לא יכולים לסבול, אחד שנותן לנו תירוץ לא טוב, יואו, איך אנחנו מתרכזים. מה אתה עונה לי? תגיד, מה אתה עונה לי? מה אני אמרתי? מה אתה עונה לי? תגיד, מה אתה עונה לי? תשובה אחת, רק אנחנו לא יכולים לסבול. עכשיו, כל השנה אתם תירוצים. יא בבא. והכי מצחיק שאדם אומר, מה? זה יצר הרע, מה אני יכול לעשות? אמרתי, זה כמו אחד שהלך אגרוף. עלה לבמה, בסוף קיבל נוקאוט, שכב. אמרו לו, מה קרה לך? למה נפלת? מה היה? הוא אומר, וואלה, נתן לי אגרוף, ראית? זהו השם. אני לא רציתי ליפול, אבל הוא. לא הבנתי, כשעלית לזירה, לא הבנת שאתה צריך להפיל אותו? מה חשבת שאתה עומד כמו דחליל, שהוא יחבוט בך, עד שהוא ישכיב אותך? זה המטרה שהלכת לתחרות? בשביל מה הלכת? אין שכל, הוא מאשים אותו, הוא נתן לי בוקס. בגלל זה אני נפלתי. ומה חשבת? הוא מהתחלה עלה בשביל להפיל אותך, בשביל מה הוא עלה? צופר רשע לצדיק ומבקש לעמיתו. מה חשבת? מה זה משחק? אז בראש השנה, אם רובו זכויות, נקרא צדיק. מה פירוש? יש לו עבירות ויש לו זכויות. ויש לו יותר זכויות
נחשב צדיק. למה לפעמים הקרב באגרוף נגמר בנקודות? אין הכרעה בנוקאוט. אז זאת אומרת, סופרים, כמה חבטת, כמה נחבטת, מודדים, ואז אומרים, מרימים לו את היד, הוא מבסוט כולו שבור, מקסח, האף שלו יצא שמאלה, והאוזן שלו ימינה, והכל, הוא מבסוט, הרימו את הזה, כולו שוטט דם, מבסוט, ניצחתי. זה נקרא לנצח. לבוא לראש השנה ככה, מחרבש, אחרי שיצר רע, תעלל בך, עשה. ויש לפעמים שבן אדם בנקודות המצב שלו לא טוב, והוא מבין שהנקודות לא טוב, לא טוב, אם זה עוד סיבוב אחד, הוא מפסיד. ואז הוא מתעזר, ומחפש את הנקודה החלשה של הירי, וטרח נותן לו אחת מלמטה, נוקאוט. ואז הוא ניצח. לא צריך את כל הספירה של הנקודות, ניצחון בנוקאוט, זהו, קיבל את החגורה, כל טוב, שלום, הלך הביתה. נקרא אלוף. אפשר לתת נוקאוט ליצר הרע גם עכשיו, עכשיו, עוד שלושה ימים לפני, אפשר לתת לו נוקאוט. אני למד אתכם איך עושים את זה. אם יקום אדם ויתנער ויאמר, גם אם קשה לי וגם אם זה נוגד את טבעי, אני מעכשיו מתאמץ לכבוד הבורא, מוסר נפשי על קדושת השם. מה זה מוסר נפשי? מוסר נפש זה מוסר את הרצון שלו לפני השם. וזה לא משנה אם תצליח לחלוטין, למחצה, לשליש, לרביע. אבל אם אתה פועל נגד הטבע שלך, לכבוד השם יתברך, הקדוש ברוך הוא מנהיג כלפיך מידה כנגד מידה. מה פירוש? הקדוש ברוך הוא אומר, גם אני אפעל בניגוד לטבע ולהנהגת המשפט, ואני אעשה לך נס. ובזה אדם יכול להיות סמוך ובטוח שיעשה לו נס, כי זה נס בגדר הנהגת הבורא יתברך. הנס הזה מובטח. למה? מידה כנגד מידה מעולם לא בטלה. מה הראיה לדברנו? המשנה באבות אומרת, בן זומא אומר, איזה הוא חכם? הלומד מכל אדם. איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו. איזה הוא עשיר? השמח בחלקו. לא מובן. בהתחלה פותח בשאלה, איזה הוא חכם? איזה הוא? איזה הוא? של מה פותח בשאלה? היה אומר, הלומד מכל אדם חכם, כובש יצרו גיבור, שמח בחלקו עשיר. למה צריך בדרך שאלה ותשובה? שאלה ותשובה. ועוד, מצינו גם פירושים אחרים. איזה הוא חכם הרואה את הנולד. וגם מצינו בעשירות דעות שונות, איזה הוא עשיר. רבי טרפון אומר שיש לו 100 קרמים, יש לו 100 שדות, ויש לו ככה, כל מיני דעות. אבל במדרש שמואל פרשו את המשנה הזאת על פי דברי הגמרא בנידת תזן. לפני שאדם נולד, נגזר. האם יהיה גיבור או חלש? טיפה זו, מה תהיה עליה? בא מלאך ממראה לפני הקדוש ברוך הוא את הטיפה שעומד לבלד הילד, ואומר טיפה זו, מה תהיה עליה? גיבור או חלש? חכם או טיפש? עשיר או עני? ואומר התנא, איזה הוא חכם? גם אם נגזר שהאדם יהיה טיפש, אבל אם הוא יגיע בתורה והוא למד מכל אדם, יתקיים בו, יגעת ולא מצאת, אל תאמן. אין דבר כזה.
גם אם אתה נולדת טיפש, אם אתה תתייגע בתורה ותהיה מוכן ללמוד מכל אדם, אתה תהיה חכם. מטיפש לחכם. מידה כנגד מידה. הקדוש ברוך הוא ישנה את הטבע שלך שאתה טיפש, ואתה תהיה חכם. אם נגזר עליך שאתה תיוולד חלש, אבל אתה תפעל נגד הטבע שלך ותכבוש את היצר, גם הקדוש ברוך הוא יפעל שכל האויבים שלך ייפלו לפניך שלא כדרך הטבע. אז עכשיו, אם אנחנו נתגבר על הטבע שלנו להשתנות ולהשתפר, יפלו האויבים שלנו במרום המקטרגים ויסתמו פיות המסתינים ויעשו עמנו ניסים שלא כדרך הטבע, וכך נוכל לזכות לשנה טובה ומאירה. צריך רק להחליט שאנחנו רוצים לשנות את הטבע, ואז בכוח נס אנחנו נוכל לנצח את יצרנו הרע. אבל אם לא, אם נרצה להישאר על טבענו ונשמע לו ונגיד אני לא יכול, ניסיתי, זה לא עובד, קשה לי וכו', באמת המצב יהיה שתקבל נוקאוט בראש השנה. טוב, אני רוצה לתת לכם עכשיו פתרון איך לצאת מהברוך ב-100%. ולא רק זה, שלא רק ביום הדין הקרוב אתם תכתבו ותחתמו לחיים טובים ולשלום בעזרת השם, אלא גם תזכו לחיי העולם הבא. אני מקריא לכם כמה דברים. אני גייסתי לפה הערב כדי לשכנע אתכם שכדאי לכם לזכות בדין. הבאתי לפה את רבי שמעון בר יוחאי, את רבי עקיבא ואת רבנו בחיה. זה מספיק תותחים, כמו שאומרים, שיכולים לשכנע. אז נתחיל עם רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש. בזוהר הקדוש אומר רבי שמעון בר יוחאי בפרשת תרומה, דף קוף קף תת, עמוד א', מה גודל שכרו של מי שמקרב את הרחוקים, מזכה את הרבים, מחזיר אותם בתשובה? מה מעלתו אצל הקדוש ברוך הוא ומה שכרו? בשעת נפילת אפיים בכל יום בתפילת שחרית, קודשא בריחו ושכינתה, זה שעת הייחוד והזיווג העליון, כרוז יוצא וקורא ואומר, אני מתרגם את הארמית, עליונים ותחתונים העידו עדות, מי הוא שעושה נפשות ומזכה לחוטאים? ההוא שכתר המלכות על ראשו, ההוא שהוא ראוי לעלות עכשיו לפני המלך והשכינה, שעריהם שואלים עליו. ואז מזדמנים שני עדים מהמלאכים שנקראים עיני השם, שהם משוטטים בכל העולם, והם מצויים וקיימים מאחורי הפרגוד,
והם מעידים עדות זו ואומרים כך, אנחנו מעידים על פלוני בן פלוני. אומר רבי שמעון, זכאה חולקה, איזה זכות יש בחלקו, שהרי אבא שלו נזכר בגללו לטוב. פלוני הוא הבן של פלוני, פלוני בן פלוני, אז האבא זוכה בגלל הבן. זהו שעושה נפשות למטה, את הנפשות של החוטאים שהיו מהסטרא אחרא. ואז משתבח ומתעלה הקדוש ברוך הוא בשמחה שלמה, שעה שמעידים לפניו מי זה האיש, באותה שעה מזדמן ממונה אחד שהוא גזבר על כל הדיוקנאות של הצדיקים, והוא רומז, הקדוש ברוך הוא רומז לו לממונה שיביא את הדיוקן של אותו שמחזיר בתשובה ועושה את נפשות החייבים, ושיעמוד עכשיו לפני המלך והשכינה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, ואני מעיד עליי שמיים בארץ שבאותה שעה מוסרים לאותו דיוקן של המחזיר בתשובה 70 מפתחות של כל הגנזים של הקדוש ברוך הוא. ואז הקדוש ברוך הוא מברך את אותו דיוקן בכל הברכות שברך לאברהם אבינו כשעשה נפשות של החוטאים, כמו שכתוב, את הנפש אשר עשו וחרן. התרגום אומר, דשעבידו לא ראית. מה זה הברכות שברך אותו? אני מפסיק רגע להסביר לכם פעם אחת מה הברכות שנתברך אברהם אבינו. אז הוא ברך אותו הקדוש ברוך הוא בשבע ברכות. ועשך לגוי גדול, ואברכך, ואגדלה שמך, והיה ברכה. ואברכה מברכך, ומקללך האור, ונברכו בך כל משפחות האדמה. ואברכך בממון. והיה ברכה, הברכות נתונות בידך. עד עכשיו היו בידי, ברכתי לאדם בנוח, ומעתה תתברך את אשר תחפוץ. ועשך לגוי גדול, זהו שאומרים אלוהי אברהם. ואברכך, זה שאומרים אלוהי יצחק. והגדלה שמך, זהו שאומרים אלוהי יעקב. יכול יהיו חותמים בכולן? אחרי שאומרים את זה אנחנו בתפילה, מה מסיימים? ברוך אתה השם מגן אברהם. לא אומרים מגן אברהם יצחק ויעקב. יכול שיחתמו בכולן? תלמוד לומר והיה ברכה, בך חותמים ולא בהם. ועל זה נאמר שאותה עבודה שעבד אברהם בתחילת יצירת העם היהודי, אותה עבודה תהיה באחרית הימים, להחזיר בתשובה את עם ישראל. לכן אמר לו, בך חותמין, בסוג העבודה שלך שהיית מגייר גרים. רבנו בחיי אומר, אמר הקדוש ברוך הוא, כשבראתי עולמי הייתי זקוק לברך בריאותיי, ברכתי את אדם בחבא שנאמר ויברך אותם אלוהים, ברכתי את נוח ובניו שנאמר ויברך אלוהים את נוח ואת בניו. אבל מכאן ואילך, והיה ברכה,
הרי הברכות מסורות לך לברך לכל מי שתרצה. החזקוני אומר, ויהיה ברכה, הברכה תהיה מצויה בכל אשר תעשה. בדעת זקנים מבעלי תוספות כתוב, ויהיה ברכה, ברכתך קודמת לברכתי. וואי וואי וואי. אומרים בתחילה, בתפילת 18, מגן אברהם. ורק אחר כך, ברכה שנייה, ברוך אתה השם חיי המתים. הקדים השם ברכתו של אברהם לברכתו שלו. ועוד הם אומרים, והיה ברכה, והיה פירושו ציווי, שציווה הקדוש ברוך הוא את אברהם, שכל מקום שילך, שילמד בני אדם להכיר את בוראם ולברך אותם. וכן עשה ככתוב, ויקרא בשם אדוני. בכל מקום שהלך, היה קורא בשם השם. בעל התורים אומר, שהוא ברך אותו כאן בשבע ברכות, והם אלו, ועשך לגוי גדול היא הגדולה שבכולם, שיעשה אותו לגוי, שעם זאת נכלל גם השעבוד והשחרור, זאת אומרת הוא יהיה לעם כמו שאנחנו יודעים. דבר שני, הוא ברך אותו בברכת הממון, שנאמר ואברהם כבד מאוד, במקנה, בכסף ובזהב. דבר שלישי, שיגדל את שמו מאברהם לאברהם. קודם היה אב לארם, ואחר כך אב המון גויים נתתיך. דבר רביעי שהוא ברך אותו, שהוא בעצמו יהיה ברכה. ודבר חמישי, שיברך השם את כל אלה שיברכו אותו. ודבר השישי, שיהיה אור כל מבקשי רעתו. הקדוש ברוך הוא יקלל את כל מי שיקלל את אברהם. הדבר השביעי, שיתברכו בו כל משפחות האדמה. מה זה יתברכו בו? כתוב ונברכו. כל מקום כתוב בדגש, ברכה, ברכה. אין ות בברכה רפה. ונברכו. אלא זה מלשון הברכה, כמו שלוקחים עץ ומברכים אותו ומחברים אותו לאילן אחר ויוצא עכשיו משהו נוסף חדש. ככה אותו דבר, ונברכו בך. אז זאת אומרת שמשפחות האדמה ירצו להתגייר בגללך. עמק דבר אומר, והיה ברכה, פירושו שיבואו בני אדם להתברך ממך. כמו שהיום מה הדין? מי שיש לו חולה בתוך ביתו, ילך אצל חכם. מכל שכן אברהם, שאברהם הייתה מרגלית תלויה בצברו. מה זה מרגלית הייתה בצברו? כתוב, מרגלית הייתה תלויה בצברו של אברהם, וכל חולה שראה אותה נתרפא. מה זה? הרשב"א מפרש, מרגלית שהייתה בצווארו, צווארו זה הגרון, זה כוח הדיבור שהיה לאברהם לשכנע בני אדם בכל חולי נפש, שהיה רחוק מלהכיר את הבורא, היה רק שומע את דבריו, היה מתרפא, והיה מוכן להתגייר. זה הייתה מרגלית. אז אומר, מכל שכן הבאים להתברך אצל אברהם, כיוון שהייתה מרגלית תלויה בצווארו. בהיינו שהייתה תפילתו זכה ומקובלת. אני מוסיף על הדברים, כמו שאמר ירמיה הנביא, מוציא יקר מזולל כפי תהיה. אם תוציא אדם הגון מאדם רשע שתחזירנו למוטב, אני גוזר גזירה ואתה מבטל אותה. נותן לך כוח בפה לבטל גזירות. רבנו בחיה אומר,
למה הקדוש ברוך הוא מבטיח לו ועברך מברכך ומקללך האור? איזה ברכה זאת? אלא זה יורה שאנשי אור כסדים היו מבזים אותו ומקללים אותו, ולכך אמר לו שילך אל הארץ אשר יראינו, ושם יברך את מברכיו ויקלל את מקלליו, ואם יחיד יקללנו יואר. זה על פי פירוש רמב"ן. רבנו בחיה אומר שעל דרך הפשט ונברכו בך כנגד מה שהכל מקללים אותך עכשיו, אתה עתיד שיתברכו כל האומות מברכותיך. אור החיים מדקדק לומר, למה שינת הלשון בעניין הברכה? בברכה כתוב שהשם מקדים לברך את המברכים, בכללה הקדוש ברוך הוא מאחר לקלל. בעברך מברכך, לפני המברכים אני כבר מברך אותם, ומקללך קודם שהוא יקלל, אז אני אעור אותו. למה זה? שואל אור החיים הקדוש, בעניין הברכה אמר ועברך מברכך, הקדים ברכתו של הקדוש ברוך הוא לברכתם, בכללה הקדים את הכללה שלהם קודם שהם קיללו לקללתו, כמו שכתוב מקללך, אחרי שהוא מקללך אני אעור אותו. למה זה? הטעם הוא כי השם חפץ להפחיד את המקללים שלא יזלזלו בכבודו של אברהם. אם השם יקלל את המקללים לפני, אז לא ידעו שזה בגלל שהם קיללו את אברהם. אבל אם עד עכשיו הם היו בסדר, לא קרה להם כלום. אחרי שהם קיללו, השם קילל אותם ופגע בהם, אז כולם ידעו שזה קשור לכללה שהם קיללו את אברהם. אז השם ממתין עד שהם יקללו, ואחר כך הקדוש ברוך הוא מקלל אותם, כדי להפחיד שלא יזלזלו בכבודו של אברהם. עכשיו, יש עוד טעם שהקדוש ברוך הוא מקדים את הברכה למברכים, כדי שתתקיים ברכתם לאברהם. סתם בן אדם ברך את אברהם, אז זה אומר שהברכה שלו תתקיים? לא כל בן אדם, אמנם אל תהי ברכת אדיוט קלה בעיניך, אבל לא בטוח. אבל אם השם מקדים לברך את המברכים, לפני שהם יברכו, הוא יודע שהם הולכים לברך, והוא מברך אותם, אז יהיה כוח גם בברכה שלהם, כשיברכו את אברהם, לכן הוא מקדים. ויש עוד דבר, המשך חוכמה אומר, המברכים כתוב בלשון רבים, במקלל ומקללך, לא מקלליך, מקללך לשון יחיד. למה לשון רבים? כי אם הקדוש ברוך הוא יברך את המברכים תמיד, אז זה יהיה סיבה שהם יברכו את אברהם, וגם אם יראו אנשים שמברכים את אברהם, שהם מתברכים, אז יוסיפו עוד לברך אותו, כי מה רואים שזה מביא הצלחה. והמקלל, שזה לשון יחיד, אחרי שהקדוש ברוך הוא יאור אותו, יקלל אותו, לא יהיה שום בן אדם שיעז לקלל את אברהם, כי הוא יראה שהשם יתברך מעניש את המקלל, אז לכן הקדוש ברוך הוא נתן למקלל קודם, ואחר כך קילל אותו, שכולם ילמדו כמו שאמרנו. אנחנו חוזרים, זה היו הברכות, כן? זה הברכות שמקבל מי שמחזיר בתשובה כל יום, בנפילת אפיים, אצל הקדוש ברוך הוא, בשעה של הייחוד למעלה. אחר כך הקדוש ברוך הוא רומז לארבע מחנות עליונים, ונוטלים את אותו דיוקן והולכים איתו, ועולים ל-70 עולמות גנוזים שלא זוכה בהם שום אדם בעולם. הם רק גנוזים לאלה שהם עושים את הנפשות של החוטאים. ואם היו יודעים בני אדם
כמה תועלת וזכות הם גורמים לצדיקים, וכמה הם זוכים בזכות זה שהם זכים להם, היו הולכים ורצים אחריהם כמי שרודף אחר חיים. החוטאים צריכים לרוץ אחרי הצדיקים האלה כרודפים אחרי חיים, כי הם מסוגלים לחיות אותם, תחיית המתים, רשעים נקראים מתים. ומי יכול לחיות אותם? רק מי שזכה להחזיר יהודים בתשובה. אז הוא יכול לחיות אותו ולהביא אותו מגיהנום לגן עדן. שרבי יונתן אייבשיץ אומר שתחיית המתים של המחזיר בתשובה היא למעלה מתחיית המתים של אליהו הנביא ואלישע הנביא, שחיות המת. כי זאת תחיית המתים האמיתית. לחיות מת זה לחיות את הגוף. אבל לחיות רשע זה ממיתה לחיים ממש, מגיהנום לגן עדן. עכשיו מוסיף לנו רבי שמעון עוד משהו שנדע. הוא אומר יש שתי מצוות. אחד לחיות את גופו של אדם, ואחד לחיות את נשמתו של אדם. אני חשוב כמת. הוא נקרא מסכן. בא בן אדם, רוצה לחיות גופו של אדם. אתם רואים, יש כמה בתי תמחוי, כמה יש כאלה שמחלקים אוכל והכל, לחיות את האנשים. כשתורמים צדקה לעני, זוכים בני האדם התורמים בכמה טובות, בכמה מקומות גנוזים למעלה, אבל הם לא כמו מי שמזכה את החוטאים, שמחיה את המתים הרשעים ומחזירן בתשובה. מה בין אלה לאלה? אומר רבי שמעון, מי שמשתדל אחרי העניים, הוא משלים להם חיים, והוא גורם להם להתקיים, והוא זוכה בזכות זה לכמה טובות בעולם ההוא. אבל מי שמשתדל אחרי החוטאים, הוא מושלם יותר. כי הוא עושה שהסטרה האחרה של אלוהים אחרים נכפית. הוא כופה את הסטרה האחרה, הוא מוציא מתוך הלוע של הנשמות ומציל אותם. והיא לא שולטת. והוא מעביר אותה מהשלטון שלה. הוא גורם לקדוש ברוך הוא להתעלות על כיסא כבודו, והוא עושה לחייו, לחוטא, נפש אחרת חדשה. זה נקרא מחיה מתים ממש. זאת אומרת, מעביר ממנו את הנפש הרעה שהייתה לו, ומביא עליו נפש חדשה. חדשה. איך בן אדם יכול ברגע להתהפך? איך יכול להיות? כתוב שבר מצווה, ביום הבר מצווה, 13 ביום, הוא חיה בכל המצוות כמו זקן בן 90. רגע לפני, הוא היה פטור מכל המצוות. רגע אחרי, הוא חיה בכל. זה אותו בן אדם. איך אפשר להשיט עליו ברגע אחד? הכל. כאילו תגיד בדוגמה, קודם הוא היה חלש, לא מרים כאילו כמח. ופתאום מעמיסים עליו, טונה, ואומרים כך, איך, מה, הוא לא הולך למכון, הוא לא יתאמן, לא כלום, בדקה, איך? הראש אומר שבגיל 13 יורדת לו רוח חדשה, זה כבר לא אותו ילד, חדש, אחרת הוא לא יכול. אותו דבר בעל תשובה, כתוב, עביד לה הוא חייבה נפשה אחרה, נפש אחרת לגמרי. זה תחיית המתים. לכן כתוב שכל מי שמחזיר בתשובה, כאילו ילדו, כאילו יצרו, כאילו עשאו, ממש עשייה. לכן נאמר את הנפש הרעשו בחרן.
אומרים חכמים, איך אפשר להגיד שאברהם עשה ושרה עשו נפשות? איך עשו נפשות? נפשות אני עשיתי, רק השם עושה נפשות. איך הם עשו? הרי הם יבואו כל חכמי אומות העולם וירצו לברון נשמה בנמלה, יכולים? לא יכולים. אז איך כתוב את הנפש אשר עשו? הקדוש ברוך הוא מחשיב שאתה, אתה עשית כמו שלמדנו קודם, והנה עביד, עביד זה עשה, להו חייבה, לאותו חוטה, נפשה אחרה, עושה לו נפש אחרת, ממש עושה לו נפש אחרת. טוב, אז הבנתם עכשיו מה זה חזרה בתשובה, ומה מעלתה אצל הקדוש ברוך הוא. בספר חובת הלבבות בשער עשירי, בשער אהבת השם בפרק ו', כתוב שמה, מי אלה אוהבי השם? מי נחשב אוהב השם? אז בין אלה שנמנים שם, הוא מביא ככה, ומהם שיאשר דיורה לעבודת האלוהים, בין ברכה בין בקשה. אחד שמאשר, מראה דרך הישר ויורה לעבודת האלוקים, בין ברכה, מדבר לפעמים ברכות ולפעמים בקשה, כפי הצריך לזמן ולמקום ולכיתות בני אדם ולמעלותם, מהגדולים ועד אנשי השוק, הוא בכל מקרה אוהב השם, לא עושה חשבון, לא גדולים, לא קטנים, בכל מקום שהוא יכול לאשר ולהורות את עבודת האלוקים, פעמים רכה, פעמים קשה, לפי הצריך, זה משתנה בזמן, במקום, כיתות אנשים, במעלה שלהם. כמו שאמר החכם מכל אדם, ישמע חכם ביוסף לקח, לתת לפתעים עורמה, זאת אומרת להדריך את כולם, בין אם זה לחכמים, בין אם זה לפתעים, הוא לא מפלג ביניהם, לכולם הוא אומר מה שצריך לפנים. וראוי לך אחי לדעת, כי זכויות המאמין, אפילו אם יהיה מגיע לתכלית הרחוקה בתיקון נפשו לאלוקים יתברך, ואילו היה קרוב למלאכים במידותם הטובות ומנהגיהם המשובחים והשתדלותם בעבודת הבורא ואהבתם הזכה בו, אינם כזכויות מי שמורה בני אדם אל הדרך הטובה ומיישר הרשעים אל עבודת הבורא, שזכויותיו נכפלות בעבור זכויותם בכל הימים ובכל הזמנים. אומר רבנו בחי, תקשיב טוב מותק, אחי, עליך לדעת, אם הזכויות שלך בתור מאמין יגיעו לקצה של הקצה של התכלית, אתה תתקן את הנפש שלך לאלוקים ותגיע למדרגה קרובה למלאכים, ממש כל מי שיסתכל עליך יקרא לך שרף, מלאך. במה אתה תתקן את עצמך? במידות הטובות, כל המידות שלך היו טובות. במנהגים המשובחים דרך ארץ והכל, כל מנהגות. ההשתדלות שלך בעבודת הבורא תהיה במסירות נפש עד תום. באהבה זכה שאתה תאהב את השם יתברך. כל זה, אפילו תהיה מתוקן קרוב למלאך, אינם כזכויות מי שמורה בני אדם אל הדרך הטובה ומיישר הרשעים אל עבודת הבורא. למה? כי הזכויות שלו נכפלות בעבור הזכויות שלהם בכל הימים ובכל הזמנים. ברגע שאישרת אותו נגיד בתפילין, כל התפילין שלו וצאצאיו שלך. החזרת אותו לשמירת שבת, כל השבתות שלו וצאצאיו שלך. החזרת אותו בתשובה גמורה,
כל הזכויות שלו וכל הדורות שיבואו אחריו, הכל שלך, אתה תהיה למעלה, והוא שולח לך, הוא וכל הענפים שלו, וכל מי שלמדו ממנו, וכל מי שהוא לימד אותם, הכל הכל זה שלך מאחד. אם יש לך 2, 3, 4, 5, 10, 100, ויש בזה משל. שני סוחרים הגיעו למדינה, אחד הרוויח בסחורה אחת שהייתה בידו פי 10 מן הקרן, והרוויח בסך הכל 100 זוז. אז כמה הוא הרוויח? 90. היה לו 10 והוא הרוויח כפול 10, 100. אז כמה היה לו השקעה קרן? 10. כמה הוא הרוויח פי 10? אז כמה הוא הרוויח? 90. והיה סוחר אחר שהוא הרוויח רק כפול, אבל סך הכל יצא לו רבע 5,000 זוז. אמנם הוא הרוויח כפול, אבל היה לו ריבוי, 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 ריבוי. בסוף לא משנה מי הרוויח כפול יותר, פי 10, פי 200. תכלס כמה יש בסוף. אדם נידון בשמיים לפי רוב זכויות. על פי רוב המעשה, בסוף שואלים, מה, עם מה באת? סיפורים. מה באת? אדם זוכה על פי רוב המעשה. לכן אומר רבנו מחיה, וכן אחי, מי שאין מתקן אלא נפשו בלבד, מתקן, לא שלא מתקן, מתקן נפשו, אבל מתוקנת, אבל הוא תיקן נפשו בלבד, תהא זכותו מעטה. מי שמתקן נפשו ונפשות נפשות רבות, תכפל זכותו כפי זכויות כל מי שיתקן אלוהים. ויש רבנו בחיה במקום אחר בשער הביטחון שהוא אומר שמי זוכה לחיי העולם הבא בטוח, הוא אומר יש רק 2 מכל הצדיקים בעולם. מי זוכה בטוח לעולם הבא? 2 יש. אחד זה רק מי שמחזיר בתשובה, והשני זה מי שהשם מתחסד איתו ונותן לו עולם הבא. שמעתם? הנה אומר את זה פה גם כן. מי שאין מתקן, מתקן, תיקן, את נפשו לבד, תהיה זכותו מעטה. כי אם תקיים, אומר רבנו בחיה, את כל התרי"ג מצוות, תקיים את הכל, את כל התרי"ג, עוד לא החזרת לו על אחת מן הטובות מאלף אלפי אלפים ברוב ריבי רבבות פעמים הטובות שעשה עמנו ועם אבותינו. מאיפה תחזיר לו? יש לך משהו שלך? אבל אם אתה החזרת נפשות של אחרים, זה לא חוב שמוטל עליך. אתה הלכת והחזרת. יו, אתם יודעים, יש חיילים שעכשיו בעזה שבועים בחיים, לא בחיים, אומרים שמתים. תראו איזה מלחמות בשביל להביא אותם, כמה צריך שלם, כמה סכנה להיכנס, לחלץ אותם לזה, וכולם בוכים והולכים לאום והולכים לפה והולכים לשם והולכים לכאן ומתחננים, תחזירו לנו את העצמות, תחזירו לנו את הילדים, תחזירו לנו את זה. ואם מחזירים, איזה שמחה. אתם זוכרים את ההוא שהחזירו אותו? כן? ההוא שברח מהטנק והחזירו אותו ושילמו 1,000 זה וכו' וכו'. נו? מה? מה בסוף? היה שמחה, וראש הממשלה אמר, אני אקבל את פניו, והלך, וזה שידור חי ולכל העולם, וישראל לא מוותרת על שבוי אחד, ופפפם, תארו לכם שמצליחים עכשיו בעסקה להביא אותם במחיר מינימלי, איזה שמחה תהיה ברחובות. ואם יתברר שהם חיים, איזה שמחה. ואם יתברר שהם מתו, ואלה שהצילו אותם עשו להם תחיית המתים, שו, ביי. אה? מתאר לך, מגיע אהרון,
פותחים את הארון, רואים גופה. ומישהו פתאום קופץ, אומר, רק רגע, רק רגע. לא לקחת אותו ללוויה, רק רגע. בא, אומר כמה מילים, טרר, ביקומו עצמות, ועומד. זה מה שעושה מחזיר בתשובה. הנשמות היו שבויות אצל הסטרה אחרה, הן הולכות ישר לגיהנום, ההורים איבדו את הילדים, בורא עולם בצער גדול שהבנים שלו הלכו לטמיון, והוא אומר, מי ישיב לי אותם? מי ישיב לי אותם? ופתאום בא לו איזה אחד, והוא אומר, אני. והוא הולך ומביא אותם. אחד, ועוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, 10, 100, 200, 1,000, 2,000, 10,000, 100,000, יבא בית, תגדה, מה זה פשוט? פשוט, אה? פשוט. מניח תפילין בכותל. ובכן, מי שמתקן נפשו בלבד תהיה זכותו מעטה, ומי שמתקן נפשו ונפשות רבות תכפל זכותו כפי זכויות כל מה שיתקן לאלוקים, כמו שאמרו ריבותינו, זכרונה וברכה. כל המזכה את הרבים, אין חטא בא על ידו. זה לא מספיק? לא כדאי? להיות מזכה הרבים בשביל שהשם ישמור עליך שלא יהיה לך חטא? זה לא מספיק? לא כדאי? ואמרו על משה רבנו, משה זכה וזיכה את הרבים, זכות הרבים תלויה בו. כל הזכויות של עם ישראל תלויות במשה רבנו. שנאמר צדקת אדוני עשה ומשפטיו עם ישראל. ואומר שלמה המלך ממשנה, ולמוכיחים ינעם. לא אומר ולמחפפים ינעם. למוכיחים ינעם. ועליהם תבוא ברכת טוב. הקדוש ברוך הוא טוב ישר. וברכת התורה שנקראת טוב, כי לקח טוב נתתי לכם. ואמר במלאכי על אהרון הכהן, תורת אמת הייתה בפיהו, ועבלה לא נמצא בשפתיו. בשלום ובמישור הלך איתי, ורבים השיב מעוון. המצודת דוד אומר, על ידי תוכחותיו השיב בני אדם מרובים, לבל יעשו עוון אשר חשבו לעשות. ובעבור מצוותיי היה רודף לעשות שלום בין הבריות ולהדריך אותם בדרך מישור. ולימד תורת העם ולא נטע מדרך האמת. והוליך אותם בדרך ישר. אז לכן, מי שזוכה שרבים הוא משיב מעוון, תחילת הפסוק אומר, תורת אמת הייתה בפיהו. כשתורת אדוני תמימה, היא משיבת נפש. איך אפשר להשיב נפש? אם יוצא מהפה שלך תורה אמיתית, היא יכולה להשיב נפש. אם היא לא אמיתית, היא לא תשיב אף פעם. ואמר ומצדיקי הרבים ככוכבים, לעולם בעת קיימים. מי שמצדיק את הרבים הוא מסודר לחיי העולם הבא. ועל כן ציווה בורא גם להוכיח את אלה שמקצרים, אלה שלא מוכיחים. כמו שכתוב, הוכיח תוכיח את עמיתך. ואמרו חכמים, עד איכן היא תוכחה, רב אמר עד כללה, ושמואל אמר עד הכה, ונאמר, מוכיח אדם אחריי, חן ימצא ממחליק לשון. מי שמוכיח, אומר הקדוש ברוך הוא, את בני האדם ללכת אחריי, הוא מוצא בעיניי חן יותר ממחליק לשון. המדרש אומר, מי זה שמוכיח ללכת אחריי? זה משה רבנו. הוא אמר לעם ישראל, ממרים הייתם, הייתי, דעתי אתכם. הוא אמר להם דברים קשים. הוא היה מוכיח. הוא עדיף על בלעם, שאמר להם ברכות, אבל היה מחליק לשון. בגלל שהוא גרם להם להתגאות, לחשוב שהם כבר
ואז הם נכשלו בשיטים עם בנות מדיין. אז אם כן, זה באמת קשה לעשות את מה שכתוב כאן, כי דרך העולם הוא שמי שמוכיח אדם אחריי, חן ימצא מחליק לשון, אז דרך העולם שמוצא חן בעיניהם מי שאינו מוכיח אותם. מי שלא אומר להם שהם חוטאים. כל שכן אם הוא מחליק לשון לפאר את מעשיהם, אומרים צדיקים שלי, עמודים שלי, כל ישראל שלהם את כל המבא, ולהחניף להם. על זה נאמר, היצור במרבנן, שמרחמים לו בני מטה, משום שלא מוכח לו במילה דשמיה. למה אוהבים את התלמיד חכם הזה? כי הוא לא אומר להם דברים נכוחים, ומחליק להם לשון, והם אוהבים אותו, הוא לא מוכיח אותם מדבר השמיים. לפי זה, ימצא מחליק לשון יותר חן מן המוכיח, אבל זה רק בהתחלה. אחר כך שיבוא עונש על אלה שהתפתו להאמין לו שהם בסדר, ויקבלו עונש על המעשים, ישימו לב שהמוכיח הוכיח להם לטובה, כמו שאמרנו לאנשים שאסור נבלות וטרפות, אבל הם מעדיפים שיגידו להם שזה מותר. אבל אחרי שמתברר להם שבאמת כבר מכל מיני צדדים מתחיל להתברר, ואז התברר ששנים הם אכלו נבלות טרפות וכל המטבח שלהם טרף, אז אומרים חבל שלא שמענו מהתחלה, הוא צדק מהתחלה, חשבנו שלא, ראית? וכן בכל דבר זה כך. טוב, עכשיו אני אומר לכם אור החיים הקדוש, ואני מסיים עם רבי עקיבא, ואז יש לנו פתרון לראש השנה. דבר על בני ישראל ואמרת עליהם, אדם כי יקריב מכם קורבן לאדוני, מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם. אומר אור החיים הקדוש, שהפסוק בא לרמוז, לצוות את אנשי החיל, להשתדל לקרב את הלבבות של עם בני ישראל לעבודת השם, ולזה יקרא קורבן לאדוני. אם אתה מקרב את היהודי לשם, זה נקרא שקרבת קורבן לאדוני. למה? כי על ידי חטא של אדם ייפרד הדבקות של ישראל עם אביהם שבשמיים. החטא מפריד בינינו לבין השם. אבונותיכם היו מבדילים ביניכם לבין השם אלוקיכם. ככתוב, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. אז על ידי החטא נפרד הדבקות ומתרחקים מהשם. ואז יהיו נבדלים ומרוחקים מהשכינה. והאדון ברוך הוא יקפיד כביכול על הדבר, ויתאווה לקרב אותם אליו. לקדוש ברוך הוא יש תאווה. מה התאווה שלו? הבנים שלי טובעים, טובעים בים. תציל לי אותם, תציל לי אותם. מתאווה לקרב אותם אליו. בציבה להוכיח לכל הרחוק ולקרב את ליבו. ציבה, הוכיח תוכיח את עמיתיך. וגם עניש למי שמעלים עין מהדבר. מי שלא עושה זאת ולא מוכיח את הרשעים או את הרחוקים או את החוטאים, השם מעניש אותו. וזה לך האות, הוא אומר אני אביא לך ראיה, אשר ציווה אדוני להתחיל ממקודשיו, כמו שידוע ביחזקאל, והתביא את התו על מצחות האנשים. אז כתוב שם שמידת הדין כתרגה, והקדוש ברוך הוא סינגר, הוא אמר מה את רוצה מאלה? היא אומרת, תשמע, הצדיקים לא הוכיחו את הרשעים. הוא אומר, אני יודע שאם היו מוכיחים אותם, לא היו שומעים להם. לימד זכות הקדוש ברוך הוא. אמרה, כן, אתה יודע שלא היו שומעים להם. הם, מאיפה הם יודעים? הם היו צריכים להוכיח. והקדוש ברוך הוא אמר להתחיל מהקדושים להרוג בהם. איזה קדושים? שקיימו את כל התורה כולה ועשו אותם מאלף ועתיו. אלה מתו הראשונים. למה הם עלימו עין? מה זה עלימו עין? למדנו את זה בדקדוק.
מדובר שמוכיחו, אבל בשפה רפה. הם מוכיחו, אבל לא לגמרי עד הסוף. אתם שומעים? והגדיל הקדוש ברוך הוא את שכר המזכה. כמו שאמר התנא, כל המזכה את הרבים, אין חטא בעל ידו. אין שום צדיק בעולם, בעולם, שמקבל הגנה כזאת, כמו מזכה הרבים. רק הוא. כל המזכה את הרבים, אין חטא בעל ידו. הקדוש ברוך הוא שומר שמירה מיוחדת שלא יבוא חטא על ידו. והוא אומר, כי ישמרנו אדוני משגיונות. והם הדברים עכשיו שנאמרים כאן. עכשיו הוא מפרש את הפסוק. אומר, אדם כי יקריב מכם קורבן לאדוני. אדם, דקדק לומר אדם, לא אמר איש. בדרך כלל אומרים איש. למה אמר פה אדם? לשון חשיבות, כמו שנאמר בזוהר. כי יקריב, את מי יקריב? פרש הכתוב. אדם כי יקריב מכם, מכם. ממכם, ממי? מן הפחותים שישנם בכם, אשר פשעו באדוני, ויאמרו לאל, סור ממנו. כאלה פושעים. ונתרחקו מדבקותו יתברך. את זה יקריב. אדם בעל חשיבות כזה. אדם. כי יקריב את מי? מכם את הפחותים. את זה יקריב. זה נקרא קורבן לאדוני. למה? כי הוא יקריב נצר מטעיו קודש לשורשו. אדם כזה, תקשיבו טוב, אינו צריך להביא לקדוש ברוך הוא לא נדר ולא נדבה. לא צריך. אין יותר ממה שאתה מביא לו נפש. איזה נדר, איזה נדבה. אתה מביא לקדוש ברוך הוא נפש של יהודי. אתה לא צריך, הוא לא רוצה ממך לא נדר, לא נדבה. גם אין מציאות להביא לו חטאת ולא אשם. אתה גם לעולם לא תהיה לו חוטא ולא תביא אשם. למה? ככתוב, כל המזכה את הרבים, אין חטא בעל ידו, אז על מה יביא קורבן? חטאת, על מה יביא אשם? אתם שומעים, הבן אדם הזה מסודר, מוגן, אין, הקדוש ברוך הוא אומר, אין זה, אתה מקיים את התאווה שלי, אתה מקיים את התאווה שלי. ואחרי זה הוא אומר, כי אם אין שוגג, אז אין קורבן, ואחרי שהוא גמר לומר לנו את המעשה של הקורבן הנכבד והמעולה, כמו שהוא תהיה לנו מה הכוונה, שזה להביא את הנשמות שנדחו מאת השם על ידי מעשיהם המקולקלים, הוא אומר, טוב, אבל מה יקרה כשבן אדם הוא לא איש חיל כזה, והוא לא אדם בעל מעלה כזאת, מה יעשה? אז אמר, אדם כי יקריב מכם קורבן לשם, זה הראשון שאמרנו. אבל אם הוא לא כזה אדם, אז שיביא מן הבהמה, מן הבקר, מן הצון, תקריבו את קורבנכם. זה דבר שישנו בכל אדם. כי לא כל ישיגו את הבחינה, רבים השיב מעבון. ועכשיו אני מגיע לקטע האחרון. הספדו של רבי עקיבא על בנו במסכת שמחות פרק ח' הלכה יוד ד'. רבי עקיבא מספיד את הבן שלו שמעון. הוא נפטר. היו באים להודיע לו שהוא חולה ומצב קשה וגוסס, הוא לא קם מהלימוד. וכשאמרו לו שהוא נפטר, אמר, עכשיו אנחנו חייבים להפסיק מן הלימוד, וצריכים להתעסק במת, ואז הוא הלך ועמד בבית הקברות, והתאספו עם רב, הוא אמר הרבה דברים, כמה הוא אדם פשוט, והוא לא מבין למה כולם באו וכו'. אבל בין הדברים שהוא שמיע להם בהספד, הוא אמר ככה, אלא יודע אני שבני בן העולם הבא הוא, שזיקה את הרבים.
אומר רבי עקיבא, אני בטוח ויודע ורגוע שהבן שלי הוא בן העולם הבא. איך אני יודע? שהוא זיקה את הרבים. וכל המזכה את הרבים אין חטא בא על ידו. וכל המחטיא את הרבים אין מספיקין בידו לעשות תשובה. משה זכה וזיקה את הרבים, זכות הרבים תלויה בו, שנאמר צדקת אדוני עשה ומשפטיו עם ישראל. ירבעם חטא והחטיא את הרבים, לפיכך חטא הרבים תלוי בו, שנאמר על חטאות ירבעם אשר חטא ואשר החטיא את ישראל. אז הוא אומר, אני יודע שבגלל שהוא זיקה את הרבים יש לו זכויות למחביר, כי כל הזכויות תלויות בו של הרבים, וממילא הוא בן העולם הבא בטוח. הוא לא אמר שהוא היה תנא קדוש, שהוא למד במסירות נפש, שהיו לו מידות תרומיות, שהוא היה כך וכך, היה ענה, שייף עייל, שייף נפיק. הוא לא אמר כל מה שרגילים להגיד, הוא אמר מילים ספורות. מה אמר? יודע אני שבני בן העולם הבא שזיקה את הרבים. יש לכם יותר מתנה קדוש רבי עקיבא שאומר לכם במפורש, ושמענו את התיאור של רבי שמעון בר יוחאי שמעיד, אני מעיד שמיים בארץ, שכך וכך קורה בשמיים כל יום עם דיוקנו של מי שמחזיר בתשובה וכולי. יש לכם את רבנו בחיי שאומר מה שאומר, שהמדרגה של מי שמתקד נפשו אפילו הגיע למלאך, זה לא מגיע אפילו כהוא זה למי שמזכה את הרבים ומחזיר אנשים בתשובה. ועכשיו יש לכם את רבי עקיבא שאומר, יודע אני שבני בן העולם הבא שזיקה את הרבים. הוא מוסיף ואומר, ולא עוד, אלא שישב עליו ודרש מגלגלין זכות על ידי זכאי. ופה מתחיל דרשה, היא קצת ארוכה, אני הבאתי רק את התחלה, כי מבינים כבר מהתחלה מה אומר. אומר, מגלגלין זכות על ידי זכאי. ראויין היו ישראל לגאל ממצרים, אילולי עמדו משה ואהרון, שנאמר, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. שמעתם? אז הוא אומר במפורש שמגלגלין זכות על ידי זכאי. ראויין היו ישראל לגאל ממצרים גם בלי משה ואהרון. אם לא היה משה ואהרון, היו יוצאים או לא יוצאים? בטח שיוצאים. איך אתה יודע שיוצאים? כתוב, השם הבטיח לאברהם, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. אז מה השם מבטיח? שאחרי כן הם יצאו. חייבים לצאת. השם מבטיח. אם אין משה ואהרון, אז איך יצאו? יהיה מישהו אחר. אבל למה יצאו דווקא על ידי משה ואהרון? כי מגלגלין זכות על ידי זכאי. הקדוש ברוך הוא מחפש מי הזכאים הכי גדולים בדור, שעל ידם תתגלגל הזכות להוציא את עם ישראל ממצרים. מפה לומד רבי עקיבא עוד דרך, שהוא בן העולם הבא, בן שלו. למה? הוא אמר, יודע אני בו שהוא בן העולם הבא שזיקת הרבים, נכון? מה זה זיקת הרבים? פירושו של דבר שהוא זכאי, כי מגלגלין זכות על ידי זכאי. אם מן השמיים גלגלו זכות שהוא יזכה את הרבים, השמיים מעידים עליו שהוא זכאי. ואם הוא זכאי, הוא בן העולם הבא. לא כל אחד זוכה לזכות את הרבים. יש כל מיני אנשים רוצים, מנסים, עושים, אבל מה עולה בידם? זה עדות מן השמיים. העולם יכול להגיד מה שהוא רוצה. המציאות מוכיחה. יכולים להגיד עליך טיפש, אבל שלמה המלך מעיד עליך שאתה חכם.
איך הוא מעיד? הוא אומר, לוקח נפשות, חכם! מי שזוכה לקחת נפשות, להחזיר אותם בתשובה, זה חכם, אין יותר חכם גדול מזה. לקחת נפשות, זה להתעסק בסחורה הכי קרה בעולם. זה הבנים של הקדוש ברוך הוא, שאתה מציל אותם שהוא מתאבה. אין חכם יותר גדול מזה. אני פחות או יותר הקדמתי לכם הקדמה, ועכשיו אני אומר לכם איך אתם זוכים לחיי העולם הבא. אז לפני שאני אגיד לכם איך אתם זוכים לחיי העולם הבא, אני אראה לכם כמה אנשים שקיבלו על עצמם וזכו בזכייה גדולה. אם אפשר להקרין את הקטע מבת ים. כל מי שמרגיש שאיבד את דיוקנו אפילו לרגע קט, שלא יתמהמה ויחזיר לעצמו את הדיוקן על ידי תשובה מהירה ומשמחת. אז הנה הרגע שסיימתי, יש לכל אחד ואחת כאן הזדמנות לחזור בתשובה הרגע שימחקו לו את כל הציורים הרעים ביש מלא, וגם על התירוצים יענישו. אז מי שרוצה לעשות תשובה בכבוד לפני ראש השנה, מי רוצה לעשות תשובה שירים את היד. אני לא רואה גבוה, אני לא רואה. אתם מתביישים לעשות תשובה? אין בעיה, תגידו שאתם מתביישים. בשמיים מצלמים מי מרים את היד ומי לא מרים את היד, אין בעיה. תרימו גבוה, אני רוצה שבמצלמה יראו. אפילו אם המחשבה הטובה הזאת לא תצא לפועל חלילה, כמו פרעו אתם תהיו. כן, שפרעו כתוב שהיה לו מחשבה טובה. הוא אמר השם הצדיק, גם זה חשוב. אבל אם תעשו את התשובה באמת, אשריכם, אשרי חלקכם, והכל נמחק. בתתחיית המתים, כמו תינוק שנולד מחדש, איזה כיף, איזה כיף. אדם מחכה 7 שנים שימחקו לו תיק במשטרה. היה לו תיק, הוא לא רוצה שיהיה לו רישום פלילי. שאם מישהו שאל עליו, אין רישום פלילי. אנשים מחכים 7-15 שנה, שימחקו להם רישום שכתוב שם, אצלהם במאגר. נו, זה רק קטם, קטם, אם ישאלו. פה זה קטם אמיתי, לא אחד. ועל זה יענשו עוד. כי ניתנה הזדמנות, ולא ניצלו. לא ניצלו. למה לא נצל? לא עולה כסף. בחינם, בן רגע, לא צריך לטפס להרים, לא לצלול למעמקים, על הכיסא, בן רגע. ולא ראיתי אחד ואחת מכם שעומד אחרי הצבעה ואומר, אני חוזר בתשובה מרגע זה והלאה, כמו שאמרת. יש כאלה, אני רוצה לראות. ביישנים, אתם תתביישו למעלה, אני אומר לכם. אתם לא יודעים מה מחכה לכם. כן. יש מישהו שרוצה לחזור בתשובה? נו, אני רוצה לראות, לעמוד, לעמוד. לעמוד, לא חרית. אין, אה? יש, אני רוצה לעמוד ולהגיד אני חוזר בתשובה. אמיתי. קדימה, מי עוד? מי עוד? או, הנה עוד אחד, למה אתה לא מראה אותו? בשביל מה אתה מצלם? מי זה, תגיד? או, מי עוד? כן, תגיד. אמן, קדימה, הלאה, מי עוד? מה, תשובה ככה? אמיתי! גמרנו, עוד אחד, מי עוד שם, תראה? חזק וברוך, מי עוד? מהנשים? הנה שם הבחורצ'י. והנה עוד אחד צלם אותו, תעמוד, תגיד. או, מי עוד? לעמוד ולהגיד.
אמן, חזק וברוך. צניעות, את יודעת, חונג'רי בסטרי, כן, מה את? מה זה בלי נדר בעזרת השם? אני חוזרת בתשוב. שמעת מה שאני אומר? חוזרת או לא? אמיתי, קדימה, מי עוד? אתה? הנה, תצלם אותו, זה גם כן החליט לחזור בתשובה אמיתית. תצלם אותו. כן, תגיד. אני חוזר בתשובה אמיתית היום. חזק וברוך, קדימה, מי עוד? הנה אישה אחת פה, תן, תן, תן רגע פה. רגע, כן, איפה הגברת? זוז, שב אתה, כן. עוד פעם? אשרייך, נמחה כל העוונות, מי עוד? הנה שמה בסוף צלם אותו ליד הכניסה, שב רגע אתה. קדימה, הנה חוזר בתשובה. רגע, צלם פה, צלם פה. אשרייך לחיי העולם הבא. מי עוד? כן, רגע. אשרייך לחיי העולם הבא. אתה גם? אז תעמוד מול המצלמה, תעמוד מול המצלמה. עזוב אותו, עזוב, עזוב. אשריך. מי עוד? הנה גם הוא צלם את דניאל, שמה דניאל. אשריך. קדימה, מי עוד שמה, שמה צלם אותם השניים. אשריך, מי עוד? אשריך, הנה עוד אחד, מי עוד? נו, עוד כמה יהודים אתם מגיעים לראש השנה נקיים, נקיים, יחתמו אתכם לדברים טובים, גום, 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 צלם. מה לא שמעתי? אמיתי, אשריך, מי עוד? תעמדי בבקשה צלם. אשריך. טבח הבורא, מי עוד נשאר? חבל, אתם צולמים, מי שקם מסודר, מי שלא קם בבעיה. מי עוד? הנה פה צלם אותו, מארגן הרצאות. אשריך! כן, תן לו שמה, כן. אשריך! צלם אותו שמה. אשריך, עוד אחד. רגע, צלם את ההוא שמה, שמה, כן. מה, מה? היום, אשריך. מי עוד? הנה, תעמדי בבקשה, תעמדי אשריך, כן, תן לה. אשריך! מי עוד? הנה פה, יש שם יהודי, תראה, תראה אותו, רגע, רגע, רגע. אמן, חזק וברוך. מי עוד? יש עוד מישהו? הנה יש פה ילד גם רוצה לחזור בתשובה. תעמוד, תעמוד על הכיסא. מה עשית? חזק וברוך. נו, עוד מישהו? מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק, יעקב, משה ואהרון, דוד, שלמה, בכל הקהילות הקדושות והתורות, הוא יברך את כל מי שחוזר בתשובה אמיתית, שיחתם בספרן של צדיקים גמורים, ימחקו לו את כל הציורים הרעים, יזכה לכל הטובות בעולם הזה ולעולם הבא, וישפיע על אחרים ללכת בדרכו האמיתית, אמן כן יהי רצון. אשריכם ישראל. מי שיש לו שאלות, בבקשה. תודה. כן, רבותיי, אז גם אתם מוזמנים לחזור בתשובה. מי שרוצה לקבל עליו תשובה ולחזור, הנה, יש פה יהודיה שמקבלת על עצמה, אשרייך, כן? ואתה גם? ואתה גם? קומו, קומו, כל מי שרוצה לעזור בתשובה, צלם, צלם, צלם פה גם, צלם, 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 רגע, בוא נראה את כולם, רגע, בוא נראה את כולם, מי אלה? מצלמים גם בשמיים, כן?
צלם, תרימו את הידיים עכשיו כמעלה, גם אנשים פה, תראה פה, פה, פה תראה שיש יהודיות גם, אשריהם ישראל, הנה גם זה חתן חדש, צלם אותו פה, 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 לפני שהתחתן, כן? איי, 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 אשריכם ישראל. מי שברחבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, בכל הקהילות הקדושות והטהורות, הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה. ואלה שצופים בנו וגם כן עמדו בבית וקיבלו על עצמם, שיזכו להיכתב ולהיחתם בספרן של צדיקים גמורים לחיים טובים ולשלום לאלתר. ויזכו בעזרת השם להגדיל תורה ולהדירה. לבריאות שלמה. לעושר וכבוד. לשמחה. ויצליחו בכל מעשה ידיהם, יתמלאו משאלות לבם לטובה מהרה, אמן. עכשיו אני, רגע, שבו, אשריכם, שבו, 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 שבו. עכשיו זכיתם למחוק את העוונות, זכיתם למחוק את העוונות. גמרנו, בעל תשובה אמיתי שקיבל על צו באמת, אין עוונות. עכשיו לראש השנה אין עוונות, אבל צריך גם זכויות. צריך זכויות, אז עכשיו אני מציע לכם את עסקת החיים. כל מי שיקבל על עצמו לארגן הרצאה, שיש בזה תחיית המתים, לעשרות ומאות של יהודים, שיחזרו בתשובה, בזכות כל הדורות שלהם תהיה שלו, הוא זוכה לא רק בדין, גם לעולם הבא ודאי, כדברי רבי עקיבא, רבי שמעון בר יוחאי, רבנו בחיה ואור החיים הקדוש. מי שרוצה יכול לזכות ולהתחייב לעשות הרצאה מיד אחרי החגים, ובעזרת השם זכות זו מהרגע הזה כבר תעמוד לו. אז אני רק אגיד לכם מה זה כרוך, רק שנייה. הרצאה, ארגון הרצאה זה כולל את הפרטים הבאים. השכרת אולם. 500 מודעות, 4,000 פליירים, פרסום בעיתונות המקומית, צוות צילום, צוות הקמה, צלמים, עורכי וידאו וסאונד, תאורה, הבטחה, סדרנות, שידור ישיר, שידור חוזר, הפקת דיסקים שאחר כך יופצו, הפצה מסיבית ברשת, בוואטסאפ, בכל המקומות, רכבים, נסיעות, הפקת הערב, סגירת חוזה, ביטוח, עורך דין, מזכורות ועוד. זה בשביל להפיק ערב אחד כזה. זה עולה 15,000 שקל. מי שרוצה לזכות בעזרת השם יתברך בהפקת ערב כזה, אנחנו עושים את הכל. הוא נותן את הסכום. ואנחנו דואגים, הערב הזה יהיה להצלחתו, לעילוי נשמת, לזיווג, לזרע חי וקיים, שתסור המחלה, לא משנה למה. שלוש ברכות הוא יכול לבקש, כל הערב יתחיל מהתחלה, כמו שקראנו פה בהתחלה, למה שהוא מבקש, וכל הזכויות שיצאו, מאותו ערב, מהשידור הישיר, כרגע צופים בנו עשרות אלפים של אנשים, אחר כך שידור חוזר, זה מגיע למאות אלפים של אנשים. רק שעות התורה שאנשים מקשיבים להרצאות, כל מילה שאני מוציא זה תרי"ג מצוות. צאו וחשבו כמה שכר יהיה לכם, זה השקעה פעם אחת לכל החיים ואתה מסודר. מי שרוצה לזכות, בכבוד. הנה, האישה הראשונה, מה שמך ושם המשפחה, תני לו את הפרטים, בבקשה. תגידי לי את מי לברך. את מי לברך? נתנאל בן אנג'ליקה רוחמה, השם יזכה אותו, לגדול בתורה, בירת שמיים, רפואה שלמה, בבריאות איתנה ואריכות ימים, ותשמחי בו וישמח בך. אמן. מי עוד רוצה לזכות בעזרת השם? הרצאה לזיכוי הרבים. הנה עוד יהודי יקר, תעמוד. מה השם שאתה רוצה לברך? קח את, קח את.
כך נהיה. כך. בבקשה. כן, מה השם בשם שאתה רוצה לברך? למה? מאור בן זהבה, השם יזכה אותך לתשובה שלמה אמיתית, ותזכה לזיווג הגון הראוי לך משורש נשמתך השנה מהרה. אמן. תהיה בריא. מי עוד רוצה לזכות? הנה עוד יהודי יקר, אשריך. זה לתת לקדוש ברוך הוא שהתאווה שלו תתקיים. אתה מבין בכלל מה זוכה? שם, תעמוד, שם, ולמה לברך? שם שלי? כן, מי שאתה רוצה שאני אברך? אני רוצה לברך אותך, כבוד הרב. או, זה זכות גדולה. באריכות ימים. כתוב? אמן. וגם אתה, כתוב שהשם מברך אותך על מה שברכת אותי. מה השם שלך בכל אופן? גם אני רוצה לברך. יעקב? אמזלג בן? חנה. השם יזכה אותך לתשובה אמיתית שלמה. תעלה בתורה ויראת שמיים. תלמד ותזכור. ותזכה ללמד. ותעמיד בית איתן. ויהיו לך בנים ישרים הולכים בדרך השם תמיד. חזק וברוך. מי עוד רוצה לזכות? כן, הנה הגברת שם. כן. אתם איטיים, מה קרה לכם? פה יש, כן, מה שמך? שם הגברת, שם, שם. מה שמך? את מי לברך? איילה בת? מה? הרגיתו. השם יזכה אותך לכל טובה וברכה. תעמידי דור ישרים יבורך. בריאות איתנה. פרנסה מרובה בנקל. שמחת חיים וסבלנות. והתמלאו משאלות לבך לטובה עם כל בני המשפחה. אמן. כן. מי פה הצביע גם? הופה, עסקאות. לא, אין תנאים כאלה. קודם תורמים, ואז העסקה מתבצעת. אוקיי, מה שמה? אל תבכי, את רוצה לשמוח, לא? בת כמה היא? 27? יותר קצת? טוב, לא נורא. יש לנו פה בקהילה חבר'ה טובים. אל תצלם אותה, לא? מה השם, תגידי, שם שלה? אפרת מיכל בת? נעמי מרים. השם יזכה אותה לזיווג הגון מהרה. השנה. עם בן חיל. ותעמיד בית נאמן ואיתן. ודור ישרים יבורך. ותשמחי בשמחתה מהרה. Don't worry, תודיעי לי בעזרת השם. כן. מי עוד רוצה לזכות? בזכייה גדולה שהעיד עליו רבי עקיבא, יודע אני בו שהוא בן העולם הבא. חותמת של רבי עקיבא, כדאי להתאמץ. מכספי מעשר, כדאי להתאמץ, אין השקעה יותר טובה. כן, מי עוד רוצה לזכות? אנחנו רק שלושה ימים לפני ראש השנה, חשוב מאוד להחליט. ככה זוכים, חוטפים ברגע האחרון. כן, אני תורם 2000 שקל לאחד מההרצאות. זה נחמד מאוד, אבל אתה משלם שכירות, אתה משלם ארנונה, אתה משלם חשמל, אתה משלם זה, אחרי החשמל הוא נכבה. אבל פה האור יישאר דלוק לנצח. איזה אורות יהיה לך, לדים, לדים, כל העולם הבא שלך ימלא לדים. צריך שהאדם ייקח משכנתה בשביל שיזכה לבית בעולם הבא. פה לוקחים מיליון שקל משכנתה לבית שישאירו לאחרים. מיליון, לא 2000,
מיליון. כמה עולה לעולם הבא בית? 15,000 שקל. יא בבאי. אדם קונה לעולם הבא. מי מבטיח לו? רבי עקיבא, רבי שמעון, אור החיים הקדוש, רבנו בחיה. מה אתם רוצים? חותמת כזאת? כן. מי עוד רוצה לזכות בהרצאה? הנה דניאל, דניאל אשרה, הוא כבר עשה בראש העין, וואי וואי וואי. את מי לברך דניאל? את אשתי קודם כל. הכי טוב, כן. מה השם? איילת בת, איילת לימור בת מזל. איילת לימור בת מזל, תזכה לסיעתה דשמיה בחינוך הילדים, הצלחה בבית, שלום בית, שמחה, עלייה רוחנית, שיתוף פעולה, ואתה תזכה ללמוד תורה, בירת שמיים, בזכירה, ובפריון ורביון בתורה, ותזכה ללמד אחרים, ולהיות דוגמה לאחרים, שהילדים שלך יהיו צדיקים וצדיקות, הולכים בדרך ישרים תמיד, אמן. תהיה בריא. כן, הנה עוד יהודי. כמו שהרב מזכה אותנו מהבית מהעולם הבא, אני רוצה מכספי המעשר והכרת הטוב להביא 3,000 שקל לכבוד הרב. הרבה זיכה אותנו, אבל זה קטן, אז זה 3,000 שקל. תהיה בריא, אבל אני רוצה שתזכה בעזרת השם בהרצאה שלמה. הוא עשה? זה שלו? זה שלו? וואו, איזה זכות, יא חביבי. אתה לא זכית רק בהרצאה. זכית גם בזאת, כולם עמדו בגלל שראו את ההרצאה. אתה שומע, תראה איך זה מתגלגל לזכויות, יא חביבי. השם יזכה אותך לכל מלד המיטב לעבודתו יתברך. איזה זכויות, יא חביבי. מי עוד? מי עוד רוצה לזכות? יש עוד מישהו שרוצה לזכות? מי? מי זה? מי? כתבת לי משהו. בדף. שאלו את הרב קניבסקי שאלה. האם אפשר לקחת הלוואה להרצאה של הרב אמנון יצחק? והוא ענה כן. אתם שומעים? אתה תשתוק. עכשיו, אני רוצה רק שתדעו דבר אחד. היה מקרה, אני לא אגיד את השם, אני לא אגיד את השם, אבל אחד מהעוזרים של אחד מגדולי ישראל, שהיה גוסס על ערס דווי, באו אליי, אחים שלו, ועוד בן אדם שהצטרף, שלושה הם היו, וביקשו ממני לעשות משהו בשביל שהוא יחיה. אמרו, מה שתגיד נעשה. אמרתי להם, אז היה המבצע של האנציקלופדיה, עוד לא יצא. אמרתי להם, אם תתרמו את כל המבצע מיליון דולר, זה יכול להציל אותו. הוא היה כבר גמור, הרופאים אמרו, זה יום יומיים, הוא גומר. שמעו, אמרו, זה סכום גדול, אמרתי, זה מה שיש לי להציע, שזה בטוח, בטוח יכול לעזור. אין דבר שיכול לעזור יותר מזה, זה בכל בתי ישראל יחולק וכו'. טוב. אמרו, נחזיר לך תשובה. הם הלכו לרב קניבסקי. שאלו אותו, כבוד הרב, הרב אמנון אמר לנו כך וכך, שהוא מפיץ כמות כזאת של דיסקים, והוא אמר שהפלוני אלמוני, הוא יכול לחיות. מה הרב אומר? אז הוא אמר להם, אפשר, אפשר, זה אפשרי. הם לא הספיקו אבל לגייס את הכסף. אחרי יממה הוא נפטר. אם היו מתחייבים רק, היו אומרים, אנחנו התחייבנו, מגייסים. אני בטוח,
שזה היה מועיל. אני יודע כמה הצלה זה עשה אחרי זה. אבל מה לעשות? יש כאלה שמתמהמים, מפספסים את השעה, ולא יודעים מה היה מונח להם ביד. לא יודעים. מעבירים את היעלומים, ולא יודעים מה ערכם, ולא יודעים שהמעטפה בסוף, זה בשבילהם. כל המיליון זה בשבילך. לא מבינים. מה לעשות? אז כן, הנה יש פה עוד יהודי, אבל כבר לקחת אחד. כן, את מי לברך? אמן! השם יזכה אותי להחזיר את כל עם ישראל בתשובה. כן, מי עוד רוצה לזכות? הנה, בחר, יא בביי. תגיד הרב, שאני מקבל לעצמי לקחת הרצאה בעזרת השם, מנחם בן רבקה. יפה מאוד, מנחם בן רבקה. אני שמעתי רבקה. מה שמעתם? רבקה? אני שמעתי רבקה. מנחם בן רבקה, השם יזכה אותו לכל טובה וברכה, יצליח בכל מעשה ידיו, יכתב ויחתם לחיים טובים שלום, ויהיה בן העולם הבא. מה השם? מה אתה מפיל את התיק עליו? אביחי בן פנינה יזכה תשובה שלמה, זיווג הגון, הצלחה, נשוי? נשוי, זיווג הגון לילדים, יזכה לכל מלדי מיטב, עלייה רוחנית, בריאות איתנה, כתיבה וחתימה טובה, ואתה בן העולם הבא. כן, עוד מי רוצה לזכות? מי? כל אחד בנפרד או כולם ביחד? תשאל. אז איך אני אדע את השמות? תכתוב לי, תכתוב לי. כן, מי עוד רוצה לזכות רבותיי? רק שלושה ימים לפני. שלושה ימים לפני. כדאי להתאמץ. מה? מתבייש זה טוב, בושה זה כפרת עוונות. אז את מי לברך? איזה שם? גילי בן ורד. השם יזכה אותו לכל טובה וברכה, תשובה שלמה, שגשוג והצלחה, זיווג הגון, מהרה, ולהצלחת עם ישראל, ושנצליח להחזיר את עם ישראל בתשובה מהרה, אמן. מי עוד רבותיי? שלא תגידו שלא הצעתי לכם אחר כך, שם להברך. איך? עקיבא בן אברהם. השם יזכה אותו ואשתו. והילדים. לכל מלדי מיטב, בריאות איתנה, פרנסה בשבע, לימוד תורה לשמה, קנישתא חדא, יזכה להעמיד תורה, יזכה ללמוד, לזכור, לקיים ולמד. בהצלחה רבה. מי עוד? ג'מבורי? יש עוד מי שרוצה לזכות? אחרונים, אפשר לשאול שאלה? אני יכול להתחייב, אני לא יודע, אין לי את הכסף, וכאילו, אתה מתחייב לקחת הלוואה. אתה יכול לקחת הלוואה. אם אני יכול. תחפש. אני אעביר את הכסף בוודאות, שאלה כאילו, מותר לי לקחת דבר כזה? בסכום שאתה יכול לעמוד בו, שאתה יודע שאתה תארגן את זה, מותר. עד כסלב, זה טוב? שלושה חודשים. יאללה, מה השם ושם האמא? איך? רועי בן יפה, שם יזכה אותך לכל טובה וברכה, בריאות והצלחה, נחת בכל מעשה ידיך,
עלייה רוחנית בתורה ויראת שמיים. תזכה להצלחה בחינוך הילדים. עוד לא נשוי? מה, יש לך זקן גדול. השם יזכה אותך לזיווג הגון מהרה בין ילדים שהולכים בדרך הישר. כן. או, סוף סוף, חנג'רי. הראשונה שקמה לחזור בתשובה, סיגלית בת יהודית. השם יזכה אותה לזיווג הגון מהרה. היא רוצה להתחתן עוד לפני ראש השנה. יש עוד 3 ימים, חבר'ה. השם יזכה אותה לבנות בית נאמן בישראל, עם יהודי כשר, ירא שמיים, אוהב השם, עושה רצונו, לומד תורה למכביר, ויכבד אותה מאוד מאוד. מה? ותזכה לזרע חי וקיים. כן. שמו מייקל בן יהודית, ישוב בתשובה שלמה, בריאות, בהצלחה, ויראה בעיניו ששש. כן. עוד מי? ברגעים האחרונים לפני ראש השנה, הנה עוד יהודי, אשריך. שם ושם, לך אליו, לך אליו. שם ושם האמא, תקחו טלפונים גם, לא רק שמות, כן. משה בן סעידה, אשתו וילדיו, גם אתה לא, מה כולם באו לפה רבקים? גרוש. השם יזכה אותך לזיווג הגון מהרה, בריאות, הצלחה, עלייה רוחנית, כתיבה וחתימה טובה, בין העולם הבא, סייעתא דשמיא במעשה ידיך, יראת שמיים טהורה, נשיאת חן בעיני אלוקים באדם, ביישוב הדעת ונחת ושלווה, אמן. אור רבת סעידה, השם יזכה אותה לרפואת הנפש והגוף מהרה. הנה עוד אחד, הראל דנוך, הראל בן אביגיל. השם יזכה אותך לחופה בקרוב. תזכה לעלות בתורה ויראת שמיים. הצלחה בכל מעשה ידיך. בריאות שלמה ואיתנה. ללמוד תורה בהבנה. לזכור את התורה. לקיים אותה. לשמוח בה. והיא תשמח בך. ויהיה לך נשיאות חן בעיני אלוקים באדם. אמן. מי עוד? זה ברכות שמתקיימות, שתדעו, זה לא צחוק. זה ברכות שמתקיימות. עוד מי? מה עם הרשימה של רמלה? רשימה ארוכה. מיכאל, שלחו לי. כן, המתברכים הם גדי כהן, יונה כהן, אריאל ניסימוב, אהרון רוני כהן, אהרון יונתנוב, ראובן יונתנוב, רונן יעקובוב, ישראל יצחק, מנחם דרור, ניסים מאירוב. השם יזכה אותם לכתיבה וחתימה טובה, ימלא משאלות ליבם לטובה. הצריכים זיווג יזכו מהרה. הצריכים זרע חי וקיים יזכו מהרה. הגרושים יתחתנו. פרנסה טובה בשפע רב. נשיאת חן בעיני אלוקים באדם. ילמדו תורה ביראת שמיים. יבינו ויזכרו ויקיימו. ויהיו דוגמה לאחרים. אמן. יפה מאוד, כן? יש עוד מי שרוצה לזכות? יאללה, אחרון. מי זה האחרון שזוכה? חנג'רי? הכל הולך אחרי החיתום? ברכה רבה? אתה רוצה להיות אחרון, אני מחפש אחרון. יש עוד מישהו שרוצה לזכות? יש? כן, מי? הגברת פה, או, זכתה, שם ושם האימא.
למה? ישראל בן חנה ייפטר מן כל החובות הרוחניים והגשמיים. ומה שאתם צריכים למכור ימכר לקונים טובים והגונים במחיר מעל הראוי. בכל ילדייך יעלו במעלות התורה מעלה מעלה. קשה מאוד להבטיח דבר כזה, שיתגברו על יצר הרע ויזכו לזיווגים הגונים בזמנם ובעיתם עם נשים הגונות מאוד. בחנה בצמחה זיווג הגון מהרה, כתיבה וחתימה טובה, בריאות שלמה ואיתנה בבני העולם הבא. אני מודה לכל הקהל. יש עוד מישהו? מה? אתה גם? מה? אתה לוקח בשבילו עכשיו? יא בביי, איזה הפתעה. אז את מי אני מברך? את אראל. אראל בן? רבקה. השם יזכה אותך לזיווג הגון עם אשת חיל מיוחדת. מהרה. ותזכה ללמוד תורה בירת שמיים. ואביך ששמו? יצחק בן? מלכה, יחזור בתשובה שלמה, ויתמוך בך בכל הדרך, ויזכה איתך ללמוד חברותה, ותהיו זוג למופת, והשם יבנה ביתך בית נאמן בישראל בהצלחה מרובה, אמן. שמע, שמע, יהודית בת אברהם תזכה לרדה קלה על דרך הטבע. כל מי ששמע אותנו ולא הספיק ורצה יכול לצלצל לטלפון 0-367-777-79, יעבירו לו את מספר הטלפון לאיפה צריך לצלצל, או 055-256070 לבקש את שלום, ויכולים לסגור על הרצאה, והברכות שברכנו יתקיימו בהם גם כן, ונגיד אותם כמובן גם בהרצאות בתחילתם, ושכל הזכויות יהיו בשבילם. מה עוד רצית? נכון. שם? תן לה טלפון רגע, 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 שנייה, שנייה, תן לה מיקרופון. אני רוצה להודות לכבוד הרב על הברכה שקיבלתי לפני שנה וחצי לזוג הגון, ואני התחתנתי אחרי חצי שנה עם בחור בגיור פה, ועכשיו אני רציתי לבקש מכבוד הרב ברכה לזרע קודש בר קיימא, ללידה קלה, להיריון קל. זאת אומרת, כבר את ההיריון נבריח, כבר מראש. אין בעיה. מה השם שלך ושם האמא? קרינה רינה בת מרים. קרינה רינה בת מרים. השם יזכה אותך בעזרת השם לזרע קודש חי וקיים, וההיריון יהיה תקין, והלידה כתרנגולת, בן זכר צדיק. יפה מאוד. טוב, אנחנו סיימנו לערב, מחר ניפגש שוב במחרתיים, באותו מקום, באותה שעה. ברוכים תהיו לשם, תודה על ההזנה. רבי חנניו בן עגשיו אומר, עושה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפי כוח, ירבו להם תורה ומצוות. שנה אמור אדוני חופש למען צדקו, יגדיל תורו ויאדיר. יהודי יקר, יהודי יקרה, הוצגה לפניכם טעימה מתורתנו הקדושה. אם ברצונכם להמשיך לבדוק ולאמת את האמונה, אינכם מוזמנים להגיע למשרדי שופר, רחוב מתתיהו 10, בני ברק.
או לטלפן למספר 03-677-7779 וגם לפקסס ל-03-6765-320. כתובתנו באינטרנט www.shofar.net. ניתן לצפות בחינם באתר שופר בלמעלה מ-500 הרצאות של הרב אמנון יצחק שליט"א. וכן, ניתן לרכוש משרדי שופר בדיבוד הצפייה. שחרור עונים. אנציקלופדיות. ספר עולם התשובה. ניתן להוריד הרצאות לנגן MP3. כל אדם המעיד על עצמו כאדם של אמת, וחובתו לבדוק כדי שבחירתו בחיים תהיה אובייקטיבית.